אם מישהו, האם מישהו רוצה להזכיר לנו מה קרה פעמים הקודמות? אם לא, אני אשלוף את זה מהזיכרון. הרי שעלינו למעלה והגיע מכתב מידע לגברת אבריל על כך שמגיעה משלחת ממיפריל הול, ומהר מהר מאוד עזרנו ביחד לאבריל וההורים שלה לסדר מקום נחמד, והם ביקרו אותה, הראתה להם את ההיכל בקומה השישית, לחלק מהשומרים ראו את ערימת גופות הדורגרדים, המפגש שבו היא הציגה את העוצמה שלה בתור מלכה ואת הפחד שהיא מעוררת באנשים, והשאירה רושם מאוד טוב על הבוחן, איך שקוראים למילה, לתפקיד שיש לו. אינקוויזיטור נראה לי מתאים לזה. והתחילה עבודה דיפלומטית ובירוקרטית בנושא ועזבה אותנו לנפשנו. לאחר שחילקה מספר מתנות, היא הביאה לדוגמה לרגנר מטאטא, כדי שיוכל תמיד לישון על משטח נקי ולעופף לאיפה שהוא רוצה. אמרת לישון על משטח נקי? כן, זה משטח. אפשר לישון על מטאטא? אבל אפשר לנקות איתו את הרצפה לפני שישנים עליה, אנחנו במבוך. אוקיי, שנייה, אם יואל תוכל להגיד לי בדיוק מה אתה שומע, כי לי אלה נשמע סבבה. אני נשמע שקטה. לא, אני שומע אותך בסדר נראה לי. כן, אני שומע אותך תקין. לא, דיברתי על אלם, הוא אומר שאלם לא נשמע הכי טוב. נשמע לי בסדר. אין לי משהו יותר טוב לעשות עם איך שאני נשמע. לא, נראה לי שהוא בסדר, לפחות אני שומע אותו בסדר. כן. דבר שוב? אני מדבר ואומר מילים. אוקיי, okay, it's on the green line. בסדר. אוקיי. אוקיי, אז לאחר מכן, או במקביל, רגנר התחיל חיפוש. חיפוש רציני אחר מספר חפצים שהקבוצה רוצה להשיג בשוק, ובשוק אותה על ידי כל מיני התכסים של כהנים ונפחים. ושיר הצטרפה אליו בהמשך. אברוס המשיך בלימודיו והעתקת לחשים, ושיר גילתה על ידי מפגש עם כהנים כאלו ואחרים שיש משהו שקושרו לחלומות, וששם יש להם מכונה שאפשר להשתמש בה כדי להיפטר מעוני, והיא ביקשה עזרה מרגנר ואברוס להפעיל את המכונה ולתקן אותה. בזמן כן. שהיא לקחה במקום מרגנר את העבודה לחפש את החפצים. כן, אז מה שאני רק אדגיש יותר את מה שנאמר, זה ששיר חיפשה מה יכול לעזור לה כדי לטפל בדבר הזה, ואמרו לה, אם זה, אם זה מגיע בחלום, כנראה אפשר ללחם בזה בחלום, לכל מי שראה פרדי קרוגר. אבל זה מעבר למה שרוב ה... זאת אומרת, יש מעט מאוד אשפים רבי עוצמה שמסכולים מתעסקים לדבר הזה, אבל החבר'ה בהיכל של גונד אולי יכולים לעזור, כי הם בונים כל מיני מכונות שונות, אולי יש להם משהו כזה. אז שיר הלכה וביררה, ואחרי כמה ימים הכהן שהיא דיברה איתו, הקומר שהיא דיברה איתו, חזר ואמר שהם מצאו משהו שאמור להיות מכונה שמאפשרת לעשות סוג של חלום צלול משותף ולתפוס יותר כוח בחלום, ואז אולי זה יתאפשר לכם להילחם בדבר הזה, אבל היא כבר הרבה זמן לא בשימוש, fallen into disrepair, מישהו צריך לתקן אותה, ואפשר באמת להגיד גם שרגנר ואברוס הלכו להסתכל על זה, וזה בהחלט נראה כמו משהו שדורש עבודה. זה כנראה לא ממש עניין של זמן, אלא באמת של להבין איך הדבר הזה עובד ולסדר את מה שצריך לסדר. זה לא רק עבודה שחורה. אז רגנר שם את זה למטרה לעצמו, סוג של להבין את הדבר הזה, חושב שזה ירחיב את הידע שלו ויעזור לו גם בעתיד, אז הוא לקח על עצמו לתקן את זה. ולמען האמת, זה כנראה הדבר הכי מוזר שפעם נתקלת בחיים שלך. זה נראה באמת כמו תמנון מתכתי
הבנתי, זה נהיה כמו אלדרטינג. פשוט צילינדר כזה, עם כל מיני זרועות תמנון שיוצאות ממנו, ובסוף כל זרוע, יש כזה 6-8 מהם, בסוף כל זרוע יש משהו שבאמת נראה כמו ראש של איליסית. כזה פשוט עם דברים יוצאים ממנו שאמורים ככה כנראה להתלבש לך על הראש וכל זה כדי להכניס את כולם לאותו חלום. והדבר הזה כנראה עובד על איזשהו מקור כוח מוזר, ולא הכל חלקים שלו שם, אתה צריך באמת ללמוד ולהבין איך הדבר הזה עובד. ולכן שמתי את זה בתור מטרה שהיא הפעולות עצמן לא רבות, אבל הן קשות. אוקיי. שכחתי רק לומר שאברוס השאיר שבט פלאמפים בגרייט טאוור, פשוט. פשוט השאיר אותם שם. כן, אברוס הלך לבלקסטאף טאוור, וכל... תלמיד קסם שהיה יכול להגיע בזמן, אימס לעצמו פלאמפ. למרות שיצורים אלה כנראה יותר אינטליגנטים מהם. המכונה הזאת של החלומות נמצאת כרגע בווטרדיפ? כן, היא במקדש של גונד. אלא אם כן תרצו לקחת משם. אוקיי, אז... זה משהו פורטאבל? רגע, אנחנו יכולים לקחת את זה? זהו, אם אתם שואלים אם אתם יכולים לקחת את זה, אז הם יגידו שבעיקרון כן, היא תכלס לא בשימוש עכשיו, והיא לא שמישה כרגע לשום דבר בכל מקרה, היא סתם סוג של עתק שהם שבועים כמו מוזיאון, אבל אם אתם לוקחים אותה ומתקנים אותה ומשתמשים בה, אז הם כן מבקשים שתחזירו אותה ברגע שסיימתם. מה הגודל של המכונה הזאת? כמה מסיבי? זהו, זה לא משהו נורא נורא פשוט, זה... הגוף המרכזי הוא בערך שתי חוויות עומדות אחת על השנייה, סדר גודל, ושוקל כמו חיה גדולה, זה שוקל כמה עשרות קילו. אתם תצטרכו או... זה יהיה באמת או לגרור אותה ברחובות במשך כמה שעות, או לקחת עגלה. או פורטבול הול, זה ניכנס נראה לפורטבול הול, אם נוציא משם את הפורטבול. הפורטבול הול שלנו צריך להוציא מטה דברים. כן, אבל זה קשה להכניס. זהו, אם תפנו משם כמעט הכל, אז כן. זה גם בעייתי. אוקיי, אבל זה לא יהיה שווה את זה, אפשר לעשות את זה כאן. לא, אוקיי. יש לנו עגלה, ואתם יכולים לזכור עגלה, כמה זה כבר עגלה. אוקיי, אז... עזוב, זה נמצא כבר במקדש ורגנר הוא כהן. אוקיי, תקשיבו רגע. אוקיי, סבבה, עזבו את זה. שאלה אחרת, א', רצינו לקנות כמה חפצי קסם, אתם זוכרים, אז השאלה אם פשוט נזכור מישהו שעשה את זה במקומנו בזמן שאנחנו מתמקדים אוקיי, שיר יכולה לתרום אפס דברים לתיקון הדבר הזה, שחר. הבנתי. אז היא הולכת להמשיך לחפש. כן, טוב שהזכרת לי, רציתי לעשות את זה. וואו, מה עשית כאן? ואוו, זאת עושה מעניינת. וואו, זה באמת תוצאה מעניינת. כן, אבל אתם לא רואים, אתם רואים, אתם רואים את הגלגולים שמתחת, או רק את התוצאה הסופית? אני רואה 11 ו-9. מינוס 9, 11 ו-9. ו-3. 3. וואי, וואי. רגע, רגע. וואי, 3 זה המספר שרצינו, לא? סליחה, לא הייתי צריך לגלגל את זה ככה. זה כמה wishes אנחנו מקבלים. You wish. לא, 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 אתה לא מבין, זה כמה קלפים של ג'סט. הייתי צריך לעשות את זה? אנחנו מהדק of many things. או, נהדר. רק אחד זה סבבה. זה מאוד מאוד לטובתכם, כן, מאוד. מעולה. ביום הראשון... רגע, ערן, לפני יום ראשון ושני, כי יש משהו שאני רוצה שנעשה אולי באמצע, או לפחות אני ועוד מישהו, אני רוצה לחזור ולהביא את זה. שנייה, רוצה להגיד זה שביום הראשון שחזרתם, הקטה רעידת אדמה מסיבית, בהר ווטרדיפ. אני חושב שאפילו... לא, אז למחרת ראיתם בברודשיטס שממש כמה בניינים אכן התמוטטו לחלוטין והצטרכו באמת לפנות המדינות מחדש בכלל. אתם יכולים לדמיין מה זה עשה למבוך. והלילה שעכשיו אתם נמצאים ביום שאחריו גם הייתה רעידת אדמה מסיבית, וכשאתם קמים למחרת ליד ההר מדרום, בקצה היותר קרוב לים שלו, הקצה המערבי, יש פשוט ענן אבק עצום. אוקיי, שיט, אנחנו רוצים ללכת לראות מה זה שם? מה? כן, נראה לי מצאנו עוד כניסה למבוך. אוקיי, הולכים להסתכל?
שוב! יאללה, אנחנו נגיע מהר למקום ונסתכל נראה מה קרה שם. נעוף עם התתים ו... כן, רגע נעוף נמוך, כן, אבל פשוט משתמש בזה רק בשביל המהירות. שיר מצטרפת לאברוס על המטטה שלו. אוקיי, אז... אוף, זה גדול. That's what she said. אולי קצת יותר מדי גדול. That's also what she said. I don't think it's what she said, but okay. תן לי רגע ללכלך פה קצת. זה שיהיה נחמד. אין למה, אני אעשה את זה אחר כך, בוא נדבר על זה ככה. אם אתם עפים לשם, אז אתם בדרך עוברים מעל Blackstaff Tower, ומעל ה-Hall of Judgment, ומעל ומעל השוק, אבל אתם מגיעים בסוף לאזור שנמצא ממש למעט במפלס הראשון מעל ווטרדיפ עצמה, במעלה ההר. איזה, מה שם בדיוק, תן לי רגע להיזכר. איך קוראים לזה? הנה האינטראקטיב מאפ שלי. כן, מצוין. יש אחרי Blackstaff Tower, יש ההר מתחיל להיבנות, פחות או ההר המרכזי של Waterdeep, מתחתיו בעיקר נמצא המבוך, עולה לגובה. הגובה המקסימלי שלו מגיע לבערך איך זה 500-600 מטר, לא משהו נורא רציני. וממש למרגלות ההר הזה, בדיוק שם קצת מצפון, יש את את הארמון, איפה שתכלס כל ההנהלה של העיר נמצאת. וכשאתם מגיעים לשם אתם רואים שהענן אבק פשוט מכסה את כל צלע ההר, כולל את הארמון, כולל את הרחובות שליד, והוא לאט לאט מתפזר אבל עדיין די סמיך. תכסים פנימה אתם רואים שהקיר המזרחי של החומה שמקיפה את הארמון פשוט מרוסק, ועליו שוכב מה ש... מי שרוצה מוזמן לגלגל perception או investigation? Why not both? כי אני כמו שאני אומר תמיד, ה-DC שונה, המידע שונה. הבנתי. טוב, אני אגלגל perception כי יש לי את זה ביתרון. investigation כי יש לי את זה. יפה. אז רגע, 24, אני יודע הכל. יש לך את זה, אהבתי אלון. investigation כי יש לי את זה. יש לי את זה ביתרון. לא יודע אם זה היה ביתרון או לא, אני חושב שכן. רגע, perception שלי ביתרון, לא investigation, אז אתה יכול להביא, אז אני אגלגל עוד פעם. משום מה, הגלגול investigation היה בחיסרון. הגלגול investigation היה בחיסרון. גלגלת את perception ביתרון כבר, שחר. או, זה היה ביתרון. נכון, הטלתי את מה שהייתי צריך. אוקיי, אז לא משנה, זה היה 24. אז כשאתם מתקרבים, רגנר רואה שיש מה שנראה כמו המון סלעי גרנית פשוט מפוזרים על הצד של תחת כל צלע ההר מהפסגה עד למטה, כולל על הרחובות, על הצד של החומה ועל הרחובות ליד. אבל אתה רואה שבאמת זה לא סתם חתיכי גרנית, זה יש משהו שנראה כמו רגל עם תופר, יש משהו שנראה כמו קצה של כנף, משהו שנראה אולי כמו מקור. ואברוס מהסרים טבעי שלו, אתה מסוגל באמת להסתכל על כל על החלקים האלה ולהבין את הגשטלט. זה היה הגריפון, אחד מה-walking statues שנראה כמו גריפון ובדרך כלל יושב על הפסגה ליד המצפה, והוא פשוט הרעידת אדמה שהרגשתם במהלך הלילה כנראה פשוט הפילה אותו למטה ושברה אותו לחתיכות. Walking statue, it's not that easy. Everyone dies. כן, rock fall, everybody die.
רגע. רגע, אמרת שזה היה פסל ענקי שנפל פשוט? זה היה פסל walking statue, זה פסל מהלך, זה היה אחד מהשומרים של ווטרדיפ. זהו, אף אחד מכם לא נייטיב לווטרדיפ, אבל אני חושב ששיר ואברוס היו פה מספיק בשביל להכיר את ה-walking statues, שהם סוג של ה-emergency cavalry של ווטרדיפ. באוריינטציה אמרו לנו... אל תעשו סייג' לעיר, אלה יתקפו אתכם. זהו, אין לכם מושג ב... אף אחד לא ראה, אף אחד in modern history לא ראה את אחד מהדברים האלה באמת בפעולה, אבל יש אגדות על כמה הדברים האלה חזקים ועוצמתיים ואימתניים ומשתמשים בהם כשהמצב באמת באמת חמור. תגיד, עכשיו שהדבר הזה נפל ומפורק, האם אפשר להסתכל ולהבין איך הוא היה בנוי, או אם יש לו ליבה, או מה בנה אותו, או משהו כזה? סבבה, בוא נשתמש ב-24 הזה. קול. אתה... כשאתה מסתכל, כשאתה מסתכל על החיבורים, על מאיפה זה מגיע, אז אתה רואה שבאמת, איפה שאתה רואה משהו כמו הידיים או רגליים, עם תפרים וכל זה, זה נראה פשוט כמו גוש גרנית חצוב, אבל איפה שנראה יותר כמו חלקי גוף, יש באמת תוכן בפנים, יש נראה כאילו שם מדרגות, מעקות, מקום שאנשים שציפו מאנשים שאמורים לטפל את הדבר הזה להיכנס בפנים וללכת. זה באמת נראה כמו איזשהו עצם כלשהו שאנשים אמורים לטפל. תמשיך, סליחה. אבל בשביל יותר לעומק אתה צריך לקבל רשות לחפור בדבר הזה. מה זאת אומרת לקבל רשות? יש כרגע מישהו שם? כן, יש המון אנשים, זה ה-seat of government. אז כשאתם מתקרבים אתם יכולים לא רק לראות הרבה מהמשמר, אפילו גריפון קאבלרי מרחפים מעל, המון צופים מהרחובות פשוט מתקרבים עד כמה שהם יכולים לפני שעוצרים אותם כדי לראות מה קרה. זה המון. אני אנסת מזלי ואני אסתכל לכם, אכפת לכם אני אנסה רגע משהו ואני אדבר כאן עם השומרים, אולי הם יתנו לנו להסתכל קצת מקרוב. מה אתה רוצה לעשות? אם אתה רוצה, רגנר, אתה רואה את הבחור שם שאף על הגריפון? אותו אני מכירה מהאישור שיש לי ללכת ללטף את הגריפונים. אני חושב שאולי כדאי שאני אעשה את הדיבורים כאן. אוקיי. אבל הוא נחמד. יש לשיר, שיש לשיר קשרים בעירייה, אז... אולי זה... אבל החלטה שלך. הוא נחמד, אז שווה לדבר איתו. אוקיי. זה פחות התחום שלי, כאילו, שיר, את... את יכולה לקפוץ עם... איתו, אני אולי אחזור הביתה עוד כמה. יש לי עוד כמה דברים שאני רוצה לחקור. שיר, אם את מאמינה שאולי את יכולה להשיג לנו את האישור, אז כן, רגנר יעלה את שיר למעלה ויתפוס תשומת לב. אם צריך אני אתערב. מה שיר מנסה לעשות? רגע, חכה רגע, אירן. לא, מה אמרת? שירות יעלה רגנר את המושכות ומטפל. אמרתי, רגנר, קח תטפל וזה, אם תצטרך עזרה אני אעזור. אוקיי, בסדר. אז אני פשוט אלך לשומרים מקדימה על האדמה, פשוט שעוצרים את העוברים ושווים, ואני אנסה לדבר עם אחד מהם, אולי אחד שנראה קצת יותר בכיר מאחרים. אני גם אגיד שכשאתה יורד למטה, אז אתה יכול לראות שהבניין העירייה עצמו, הארמון עצמו, ניזוק אבל לא נורא. בעיקר נזקים קוסמטיים, אולי איזה פינה אחת התמוטטה. ועל אחת המרפסות שעדיין עומדת, אתם יכולים לזהות את ליירל. מסתכלת על המצב, מדי פעם מישהו ניגש אליה ומחלקת לו כמה הוראות וכו. האם רואים אנשים פצועים דרך אגב, לפני הכל? בואו נזרוק את הקובייה הזאת. למה שאלתי את זה, יצרתי עכשיו פצועים. לא, אתה לא רואה פצועים, זה נראה כאילו... אתה יודע מה? יש פה כמה אנשים שאתה רואה, בעיקר שומרים, שמסתובבים על החומה, על הרצפה, בתוך הארמון, שהם נראים מכוסים אבק, קצת חבולים,
אבל שום נזק רציני שבאמת דורש התערבות, ואתה מוזמן לגלגל זה אינטליג'נס שאתה רוצה. שור! Why the hell not? אם אומרים לי לגלגל, אני תמיד מגלגל. אינטליג'נס. נורמל. 9. לא, זה מה שאתה קולט מזה. אוקיי, הם בסדר, הם יחיו. אני אלך לשומרים. אני מחפש שומר שנראה אם אולי קצת איזה עוד סמל שאין לאחרים או משהו. כן, אתה יכול למצוא די בקלות, אתה רואה מישהו שנראה כאילו יותר מכוון פה מה שקורה מאשר אחרים. אוקיי, אז שלום, סליחה. כן, אדוני, איך אפשר לעזור לך? וואו, זה שריון יפה. או, תודה לך. זה שריון שמשמש אותי הרבה. אתה רק מסתכל על זה וכזה קצת מזיז לך את הפולדרנס, את הכיסויי כתף, כדי לראות איך זה מגיב. איפה עשית דבר כזה? פה ושם, אתה יודע. אחרי שאתה נלחם בכמה יצורים, אתה צריך למצוא את הדרכים להגן על עצמך יותר טוב. זה היה באחד מהאוצרות שהיו ליצורים שחיסלתי. כמובן שעשיתי את זה מאחר שהייתי צריך. מעניין, אם אתה מוצא עוד אחד כזה, אני אשמח... take it off your hands. I'm sure you would. מה? איזה סיפור גם מדהים, מאיפה השריון שלך? מצאתי את המתכת, איפה מצאת גוש אדמנטייט כזה גדול, לא משתנה איפה מצאתי. אל תשאל שאלות, לא תשמע שקרים. כן, בכל מקרה, כן, אני רואה שאתם נמצאים כאן, הכל בסדר. אני מבין שאדמנטייט זה אחד הדברים היותר נדירים, אבל לפוינטה. אני רואה שיש קרה כאן איזשהו מקרה, ויכול להיות שאתם תצטרכו את עזרתי. אני הוא רגנר, כהן של מורדין, היועץ למלכה אבריל מתחת להר, וחבר טוב, לפחות אחד מהשליחים בעצם של בלקסטאף לכל ענייני מבוך השף המטורף. אז עכשיו, השתי שמות הראשונים שאמרת לי לא אומרים לי שום דבר, אני... I'll take your word for it כשזה מגיע לבלקסטאף, אבל לא, יש לנו כהנים של קלנבור מטעם העירייה, אנחנו... הם מטבלים מי שצריך, אתה לא חייב להתערב. אני בטוח בזה, אני פשוט רואה שאחד מהפסלים הגדולים שלכם נפל, ואחרי הכל אני כהן של פורג', יש לי קצת ניסיון... יש לי הרבה ניסיון למעשה בהיתוך, ברובוטיקה, אני עכשיו התחלתי, ובעצם אני מאמין שאני אוכל לעזור לכם להחזיר את הדבר הזה לפעולה בזמן יותר מהיר ממה שיהיה לכם בלעדיי. האם הניסיון שלך הוא מסתכם באלף או יותר שנים? אלף או יותר שנים. לא, אני לא יכול להגיד שכן. כי זה בערך מתי שבנו את הדברים האלה. אני מבין, אבל אני... קראו לו אלף. מה? אני מבין שבנו אותם לפני אלפי שנים, אבל יש לי ניסיון בחקירה של טכנולוגיות ושחזור שלהם. יש לי כאן משהו יחסית קטן, אבל אני פשוט מרים את הדבורה והיא מתחילה לעוף מסביב, אבל כמו שאתה רואה, יש לי קצת ניסיון בדבר הזה, ויכול להיות שאם אני אפמבט אני אבין מה המכניקה שהם השתמשו בשביל הדבר הזה לעבוד. זה הכל טוב ויפה, אבל לא חושב שיש לנו את הזמן לתת לך לחקור את הדבר הזה לעומק. אנחנו בעיקר כרגע במוד של... טיפול בהריסות, למזלנו אף אחד לא נפגע בצורה רצינית, אבל ככה מחווה לכיוון משהו כמו 100-200 מטר של חומה שפשוט קרסה לחלוטין. בעיקר המטרה שלנו כרגע זה לפנות את ההריסות ולשחזר את החומה, אתה יודע, בית הארמון פה צריך שיש אמור. באמת, אתה רואה שאיפה שהחומה קרסה, יש בערך כל 5 מטר שומר. אמרת אבל שיש גם שומרים מסביב לפסל הזה.
זה יותר אנשים שמבדעים שאף אחד לא נכנס למקום שמסוכן, שאף אחד לא מפריע לאנשים שמפנים את ההריסות, לאנשים שעושים סדר. אתה יודע, כזה פוליס ליין, דו נוט קרוס. הבנתי. אם כך, אתה לא תתנגד אולי רק שאני אעיף מבט, אתה יודע, סקרנות מקצועית והכל. ואני... יש לך סמל של כוח אפור? האמת, that's a good question, אני לא חושב שהביאו לי. אני חושב ש... אף אחד לא לקח. לעברוס יש, לעברוס ולשיר לדעתי יש. הייתי מצפה לפחות לעברוס ולשיר יהיה. כן, שיר כזה... רגנר, ספייק או רגנר? ספייק, מי שאוהב לקרוא לעצמו כרגע, אבל רגנר... אף פעם לא לקח, הוא די היה כזה... טוב, אני עם... אבריל, ואבריל... אני חושב שלאבריל היה. טוב, אז שיר דופקת על השיריון בגב של רגנר, שזה נשמע כמו אדמנטייט על אדמנטייט של צלצול ייחודי. וכזה שולפת את הטאג שלה, כזה להראות לבחור מאחורי רגנר. מגישה לו. אז כזה מסתכל על זה ו... אוקיי, that's all well and good, רק תשתלו לא להיכנס בין הרגליים של אנשים שעובדים. כמובן. ורגנר ימהר קדימה, טק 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 טק, בהתרגשות להעיף מבט בדבר הזה. שיר אומרת לו, אם אתה צריך שירותי טלפורטציה במקרה, שחרר משהו, תודיע לי, ושיר עוקבת אחרי רגנר. שור. אוקיי. כן, מה אתה מחפש? אברוס, הוא חזרה לזה, סורי. אברוס טס חזרה לזה כדי ללמוד. אוקיי. מה שרגנר יחפש זה, א', אם יש כאן איזשהו פאוור סורס, ב' לראות האם הוא יכול להבין איזה חיבורים נעשו כאן, איך הדברים האלה מחוברים, או שזה פשוט כמו שאמרת נראה כמו איזשהו שיש אחד גדול, אבל אם כן, האם זה נראה כאילו אין לו בעצם מפרקים לרגליים, הוא ינסה להבין איך הדבר הזה בנוי, האם יש לו א' מפרקים, ב' האם, איך הוא בנוי מבפנים, אם יש לו ג' power source, וד' אם יש לו איזשהו control room או משהו כזה. יש לך stonewalking, נכון? האם יש לי סטון וורקינג? אתה צוחק, אבל האם כמובן שיש... אני עזוב, מייסון טולס. יש לי מייסון טולס. יש לי פרופישנסי במייסון טולס. יופי, גלגל מייסון טולס עם אינטליגנציה ביתרון. קול. רגע, בוא נראה... לא, סליחה, אני הולך... אוקיי. חוק חדש, יתרון ואו... יתרון חיסרון ואו השראה, אתם מקבלים על יצירתיות כשחקנים. אם אתם ממציאים איזשהו רעיון שאני לא חשבתי עליו, או משהו מגניב כזה, זה נותן לכם יתרון. כל דבר אחר זה אקספרטיז די. אז, לפי דעתי, זה יותר טוב. אז, בגלל שאתה גמד עם מומחיות במייסון טולס, אז אתה מגלגל אינטליג'נס עם פרופישנסי עם קוף 4. אינטליג'נס עם פרופישנסי וקוף 4. כן. אוקיי, אז אני אגלגל את הסמית טולס אינטליג'נס, כי זה אותו דבר, ואני אוסיף לזה אחר כך קוף 4. אוקיי. You're thinking cap. אה, you're thinking cap. כן, אתה יכול להשתמש בקסדה ובאבן כדי להעלות את זה. אני כל הזמן משתמש בזה, אני לא מוריד אותה מהראש. לא, גם בגוד לק, סטון אוף גוד לק, אתה יכול גם להשתמש בנוסף. רגע. לא, אני חושב ש... כן, אני חושב שהדחמוס שלך בפאונדרי לא מייצג את השינויים, אז אלא אם כן תגיד לי שאתה רוצה לשמור משהו, אני אעשה לו ריאימפורט. לא, זה הוא די מייצג את השינויים. יש לי פלוס 9 באמת, גלגול נוראי. השאלה אם, לא יודע, כספים, משהו כזה שאתה... או שינויים אינוונטוריים, דברים כאלה. אני מאמין שזה בסדר. אוקיי, אז אני אעשה ריאימפורט ואז יהיה לך את זה בפאונדרי. סבבה, זה רץ. אתה בטוח שאתה לא רוצה להטיל עליך את ה... איך קוראים לה... אינהנס אביליטי? ברור. אבל כבר הטלתי לצערי, אם לא הייתי מציל אז... כן. צריך להזכיר לי את זה קודם. למה באמת כן, אני גם צריך גם לחשוב על איך אינהנס אביליטי עובד, אולי יעבוד קצת אחרת. אולי תתן לך עוד אקספרטיז די או משהו כזה. anyway, ב-14
אתה לא מזהה שום מנגנונים שהיית מצפה לראות. זה לא שאתה יכול לראות, גם אתה נכנס בפנים ומסתכל בתוך ההריסות, אתה חושב שאתה מתקרב, אז אומרים לך, הם מזהירים אותך לא להיכנס כי הדבר הזה עדיין disaster zone, אבל אתה מרגיש אפילו להתעלם מזה. אתה לא מוצא את השוט, זה נקרא Scourge of Pain, ויצרתי אותו במיוחד. אז הוא אמור להיות, אם הוא לא, תזכיר לי אחר כך. אוקיי, אמרת בסוף שזה D4 במקום יתרון, נכון? מה? אמרת בסוף שזה D4 במקום יתרון, נכון? כן, אז גלגלת את זה. אז אתה נכנס פנימה ומזהירים אותך שזה disaster zone, אתה מרגיש חופשי להתעלם מזה בינתיים. כשאתה מסתכל על הפסל מבפנים, זה באמת לא נראה כאילו יש בו איזה שהם מנגנונים, איזה שהם... זאת אומרת, מבחוץ זה נראה פשוט כמו גוש גרנית עצום. אם הוא היה שלם בתור גריפן, הוא כנראה היה בגובה של איזה 50 מטר לפחות. זאת אומרת, על ארבע רגליים, אבל 50 מטר. וכנראה באורך של איזה... אבל זה בפיט? בפיט, בערך 150. הוא עצום, הוא ענק. זהו, בערך באורך של 100 פיט, לא כולל ראש וזנב. עכשיו, 100 מטר. שיר דופקת עליו כאילו זה אבטיח ושאלת את רגנר. רגנר, אם זה חלול, נראה לי אני יכולה לשגר אותך בפנים כדי שתבדוק את זה משם. רגע, אז זה לא מרגיש חלול, מבחוץ זה באמת נראה כמו גוש גרנית מפוסל, אבל כשנכנס פנימה, באמת יש חללים כאילו לאנשים לעבור בפנים, אבל כשמסתכל למצוא את החיבורים של המפרקים, של מה השלד שמזיז את זה, איזה מנגנונים שהם שולטים, זה נראה פשוט כמו גוש גרנית גם בפנים. זה... או שיש שם איזה שהם מנגנונים שאתה לא מבין, או שזה פשוט טרנסמיטציה קסומה שגורמת לדברים האלה לזוז. אתה יכול אפילו להגיע לסוג של הגשר של זה, אבל הוא מרוסק, אתה רק מסוגל להבין שהיה פה איזשהו כמה כיסאות עם כמה ידיות ומנגנונים שאנשים תפעלו, אבל אתה לא מסוגל, זה כרגע הרוס מדי בשביל להבין בדיוק מה הלך שם. אני אנסה לראות אם ה-identify יעבוד. אוקיי, אין לך בעיה להטיל דטפיי, זה כרגע פשוט לא קסום. אם זה היה קסום בעבר, זה היה קסום בעבר, הוא כבר לא. כנראה שהנזק יותר מדי. הבנתי. טוב. מעניין, אבל נראה שהנזק כנראה יותר מקיף. אולי זה פשוט... כל הדבר הזה הוקם על ידי רק קסם, לא מכניקה, אבל את הליבה לא מצאתי, נכון? לא מצאתי את הקור או לא. איזה משהו, או יא... טוב, זה משהו שיקח יותר מדי זמן. אני חושב שזה אפשר, אתה יכול לדעת מההיסטוריה הידועה של ווטרדיפ, שמי שבנה את זה כנראה היו מחשבים אלפים, השפים אלפים רבי עוצמה, וכל החברה האלה, long gone and far gone. אין בייגון. אוקיי. זאת אומרת, אתם יודעים שהיה פה... זה סוג של היסטוריה ידועה של פיירון, שהייתה פה בעבר עיר אלפית עצומה, מאוד גדולה, שפחות הכיסתה את כל האזור של ווטרדיפ, אולי אפילו קצת יותר, אבל מתישהו לפני משהו כמו 600-700 שנה, הם פשוט לקחו את עצמם והסתלקו, עם העיר שלהם. יריה מרחפת? לא יודע. רגנר, אולי כדאי שתשאל את מנהל בית הספר במבוך, או את בלקסטאף, אולי יש זיכרון בתוך המטה שלה? לפי מה שסיפרתם לי, אין לכם כל כך יחסים טובים עם המנהל הזה. אתה זה לא אנחנו. כן, אתה זה לא אנחנו. אתה שומע בראש, אתה זה לא אנחנו. אתה יכול לבוא, אני הרפתקן חדש? אני רגנר, אתה קשור לקבוצה המטורפת ההיא? לא? I don't know what you're talking about. אתה אפילו לא מזכיר את זה, אתה שאתה אומר, שלום, האם זה הבית ספר של השף הגדול? שכחתי את השם שלו שאומרת לך, וכתבתי, וכזה מוציאה כל מיני פתקים, מה השם שלו? אין לי את המחברת, אז אני לא רשום. המנהל של הבית ספר? כן, אלסטר, שאומר, הנה, אלסטר. המנהל של הבית ספר בדואר מרקור.
המנהל של הבית ספר הידוע בתור אליסטר האשף המטורף. זהו, שאם אתם לא זוכרים, יש כאלה שגרמו לכם לגלל זה אינטליג'נס, אבל לא. אם אתם לא זוכרים, כשבאתם, הוא נראה כמו הלסטר. כל הדוגמאות שראיתם של הלסטר, כל העדויות, כל הפסלים שראיתם, הוא נראה בדיוק אותו הדבר. הוא מעולם לא אמר את השם הלסטר, הוא כל הזמן, כל האחרים פנו אליו, והוא התעקש שתפנו אליו בתור המנהל. זה למה שהיא אומרת, תדבר עם מנהל בית הספר. טוב, לפי מה שאנחנו יודעים זה הלסטר. כן, אז לך אליו, תשאל אותו, כנראה הוא יוכל, אולי יסכים ללמד אותך בתמורה למשהו, בדרך כלל רוצה חפצים קסומים קטנים. אוקיי, אולי נוכל למצוא כאן כמה, אבל בכל מקרה זה כרגע נראה לי כמו פרויקט שלם בפני עצמו שמתישהו אולי אני אנסה לעבוד עליו, אבל בואו נשים את זה כרגע ב-backlog נגיד. סבבה, אז בואו נחזור מושג מעניין backlog, חשבת על זה? אני יודע, כי שמים את זה כרגע מאחורה ו... אתה יודע, ואחר כך אתה לוקח את זה, אני יודע, כמו בקפק. אני חשבתי על זה כמו לוח עם רשימות, וכל רשימה יש כרטיסים, ואלו הדברים שאנחנו צריכים לעשות. בדיוק, בדיוק, יש רשימה של דברים שהם, נגיד בבקלוג, יש דברים שהם in progress, שזה מה שאתה עושה כרגע, ויש דברים שהם in done. וואו, הדרך חשיבה שלך היא כל כך... עוד 800 שנה! אמרו לי הרבה פעמים שאני מקדים את זמני. אנשים לא... האמת שזה מצחיק שאתה אומר איזה אברוס שלא נמצא כאן, אבל אמרו לי שאני מקדים את זמני ב... טלפתיה. אז אמרו לי שאני מקדים את זמני במטריל הול. אתה מבין? הם לא העריכו את הרעיונות שאני הבאתי להם. אחת הסיבות שאני... לטייל קצת. בזמן שרגנר ואברוס עושים את השיחה הלבבית, שיר הולכת ומנקה שומרים עם פרזנטיישן מהאבק. והם כזה... מדברים עד שהוא מוכן. זהו, אז שיר מוצאת כזה כמה שומרים שמדברים אחד עם השני, בערך חצי מהם מכוסים באבק בכל בדרגות שונות, ושיר כזה... והם ככה מסתכלים עליך, וואו, אוקיי, תודה, וואט? סתם משעמם לי, תמשיכו לדבר. שיר, בואי נזוז, אנחנו, אין לנו כרגע מה לחפש כאן. יופי, תוריד אותי בסמטה שם, אני אמשיך לחפש אחרי החפצים שלנו. חכי רגע, לפני זה. אם אנחנו עכשיו נשאר כאן כמה ימים ונחפש את החפצים, ואת תחפשי את החפצים בזמן שאני אעבוד על המכונה, אני רוצה להביא את סם. אני בטוח שהוא יוכל לעזור לנו הרבה גם עם החקר של המכונה. אני רק אזכיר לכם, כל יום שאתם מבלים למעלה, המבוך מדרדר. אוקיי. כן, אבל גם שיר מדרדרת, אז... כן, גם זה. מצד שני, שיר, עד כמה היא יכולה להידרדר? Until death do you part? עד למינוס 92 מקסימום HP שהיא מגיעה ל-0. כן, אני חושב שזה ידע מכני, אבל אתם יכולים כנראה לתרגם את זה לדתמטי, אם היא מגיעה ל-0 מקסימום hit points, she's dead, that's it. Well, we can always revivify her later. אוקיי, אני חושב שאתה בתור כמובן אתה יכול לדעת, revivify לא יעבוד על זה. צריך משהו הרבה יותר חזק. אתה צריך לסוג של רסטור. בסדר, אז נציק לאל עד שהיא תחזור. למעט, עם האפקט הזה שאתה ראית שגרייט רסטוריישן מסדר אבל לא פותר, בסיכוי שגם רייז דד לא יבוא. הבנתי. טוב, אז רק להציק לאל. או להציק לאל. טוב. כאילו רזרקשן ומעלה. אוקיי. גם ככה רגנר רוצה ללמוד על המכונה, שרוצה שרגנר ילמד על המכונה. טוב, בכל מקרה, שיר. כולנו רוצים את החפצים הקסומים. שיר, תתפקסי רגע. את מרחפת. בכל מקרה, אני כזה עם המטפה. למטטה שלך. אוקיי, אז בכל מקרה אני כן הייתי רוצה שנביא את סם לעיר, כי אני חושב שהוא גם ישמח ללמוד על המכונה וגם יוכל לעזור לנו להתקדם איתה הרבה יותר מהר. רד למטה, תעלה למעלה, זה סך הכל הקומה השישית. אני אעלה, אני ארד, אני ארד. לא, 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 אתה לא שומע את זה, אני עושה את השיחה. אתה שיחה זה? לא, אם אני כבר ככה יורד למבוך, אמרתי אני אביא אותו, אבל אם אתה רוצה... לא, אני אביא אותו. הכוונה שלך זה שב-11 אברוס יורד למבוך לנסות לדבר עם ג'זירה? גם, כן. אוקיי. שור, אז רגנר בינתיים ירד להביא את סם.
זה אמור להיות ממש מהיר, איזה שעה, חצי שעה. זהו, אז אנחנו יכולים לעשות... רגע, אז אברוס גם יורד פחות הרבה אותו זמן? אני מניח שאברוס יורד רק לאחת הקומות וזהו, כאילו. אברוס היה קצת בבית, כאילו קצת בבית כזה, מכין את הדברים שהוא רוצה, ואז אוקיי, בוא... כאילו נלך למבוך ונדבר עם זה. האמת שיכול להיות שהוא יורד קצת קודם כי יצא לפנינו. שיר מבלעת היום בהחפש חפשים סמים. אוקיי, אז הדבר ראשון, תגלגל לזה. הגיוני. הגיוני שכן. אברוס כנראה כבר במבוך. נכון, זה הפקודה הלא נכונה. The other command thing. אוקיי, אז עוד 16. כמה זה כבר? 120 מתוך 200. אחלה. אז אנחנו... הסצנה שנגמרת זה סצנה שבה שיר, שבאמת רגנר מוריד את שיר באיזשהו, ליד השוק למען האמת, והיא הולכת כאן מתחילה לסובב לחפש, ואנחנו רואים את רגנר אף לכיוון הלא המפהק. תודה שטסט רגנר. ואנחנו עושים פייד אאוט ופייד אין, ואנחנו רואים את הזדה שלנו, הלבנת... אור ולבנת שיער, עומדת מול מראה, סוג של מדברת לעצמה, psyching herself up. איך זה הולך? איך זה הולך? אני אחרי השיחה עם בלקסטאפ? כן. אוקיי. אמרו לך בכיף, עם הפדגרי שאת מביאה לא יעצרו אותך, כרגע העניין העיקרי הוא המבוך, ואת יכולה להצטרף לכוחות שנכנסים שם. ואם שאלת על כמה הכי קדימה, כמה הכי גדול, כמה הכי מרשים, אז אני אספר לך על זה שיש כוח של, היא תקרא לזה, אנשים התאבדותיים במיוחד, שפשוט הולך קדימה כמה שהוא יכול, ורוב שאר הכוח מנקה אחריהם, ודא שזה תקין. Some call them the suicide squad. חלק פשוט קוראים להם מרפתקנים. יפ. טוב, זה כזה מול המראה, ו... אומרת... אוקיי, אז זה לא בדיוק מה שציפית, אבל זה הקבוצה הכי טובה שיש כרגע במבוך, והם בטח רציניים, ואנחנו נתקתק את המשימה הזאת, ואני אחזור לתפקיד שלי, ו... יהיה בסדר. מה כבר יכול להשתבש? אז מסתכלת על המראה, ואנחנו רואים תמונה שלה במראה שהיא ככה אומרת לעצמה, מה כבר יכול להשתבש? ואז אנחנו רואים את התמונה, אנחנו רואים את המראה, אנחנו לא רואים את במצלמה אנחנו לא רואים את דסטיני עצמה, אנחנו רואים את התמונה שלה במראה, ופחותו זום אין על בסט ומעלה, וכזה, מה יכול להשתבש? אין שום דבר שאי אפשר, שאנחנו לא יכולים לעשות. רק אם נעבוד ביחד, ואז ככה, הדמות מראה מרימה יד אחת שמחזיקה פיגיון, וככה שמים כזה על הפיגיון, ומחייכת חיוך קצת גדול יותר מדי, ומסתכל, וככה שמים כזה, ותגידי איך את מגיבה לזה, זה לא משהו שאת עשית. אוקיי, קופצת אחורה ואומרת, what the fuck, מה זאת המראה הזאת? מישהו כאן משחק איתי? זה לא מצחיק. ברגע שאת קופצת אחורה, הדמות במראה מגיבה בדיוק אותו דבר, ואז אנחנו רואים ככה יותר מרחוק, שבאמת דסני עומדת מול המראה, והיא מחזיקה פיגיון בכל יד. את לא זוכרת ששלפת אותם בשום שלב, ואת באמת מסתכלת עליהם, ואת לא זוכרת מתי קנית אותם בכלל. מתי קיבלת אותם, הרבה פעמים הגיעו. אוקיי, נראה לי שאני אצא מכאן, דברים מוזרים קורים פה. אוקיי, והיא כזה מסדרת, מיישרת כזה את הבגדים שלה, והבעה רצינית, צועדת החוצה. את יוצאת מהדירה הזכורה הקטנה שלקחת לעצמך, ואמרו לך איפה הכניסה, אמרו לך שזה לא המפהק, שזה פונדק מפורסם בווטרדיפ, ו... זה יהיה קל לזהות אותו לפי ההמולה של אנשים סביבו. וכשאת מגיעה לשם, אז באמת זה פונדק, אבל
כל הקומה הראשונה שלו, זאת אומרת, יש בור של בערך 20 פיט רוחב, בערך זה 5 יותר מטר רוחב, פשוט באמצע הקומה הראשונה, עם מה שנראה כמו חומת אבן קטנה הרבה יותר מדי, בערך מגיעה לך את הברך מעליו כדי למנוע מאנשים לפעול, ופשוט כל הקומה הראשונה השתלטו עליה הרפתקנים. יש שם מערמי ציוד, מערמי נשקים, חביות, תיבות, כל מיני ציוד, אנשים בצד מדברים. היחידי שנראה לא קשור לכל הנושא הזה זה בן אדם שעומד מאחורי הדלפק, שנראה גם כמו הרפתקן אבל ותיק ואולי בגמלאות, עם הנדלבר, עם מסטאש כזה שהולך אל תוך הסיידברנס שלו, עם סנטר מגולח. המקום היחידי שנראה כאילו אולי באמת משמש כפונדק עם אנשים שיושבים ושותים ואוכלים, זה הקומה השנייה. שם יש יותר פלטפורמה שבנויה מסביב, שאפשר להסתכל למטה על החול, על האור, על החור, ומלמעלה למטה, ומלמטה למעלה. כרגע מה שקורה זה שיש מתקן גדול מעץ, מין אגורן כזה, שחובר וקשור ובנוי מעל החור, ש... עם חבל מסיבי שבאמת פלטפורמה גדולה שבדיוק עכשיו מעלים למעלה עם עוד כמה אנשים שמחזיקים שנראים כאילו מעלים כל מיני חוויות, וכשאת נכנסת אז ליד הפלנק הקטן שלקחו מעל הבור שממנו מגיעים מהמשטח היציב לפלטפורמה שהם מרימים ומעלים, עומד שם גמד עם שריון כל כך הרבה יותר טוב מכל השאר שמסביבו, עם ציוד הרבה יותר מלוטש וזה. נראה שהוא עומד שם מחכה שהם יסיימו לפרוק את הפלטפורמה כדי שהוא יוכל לרדת. לפחות שפנו לו את הדרך, יש לו מטאטא. אז אני מתקרבת אליו. אוקיי, אתה נראה כאילו שאתה מבין עניין וקצת יותר רציני פה מהאחרים. אז אני מחפשת איזושהי קבוצת הרפתקנים שירדה לכאן למבוך. אומרים שהם הקבוצה שיוצאת בראש. ובטח שמעת עליהם, נכון? הם מוכרים. גם עד קצת מתרומם מהמטה להגיע לך ככה לגובה העיניים. מה הגובה של דסטנים? מטר 60. אוקיי, לא נורא, אוקיי. כן, לא כזה נורא, פשוט קצת ככה. חזרי שני, סליחה, ואני בדיוק הייתי קצת במחשבות בתור כאן. את מחפשת מה? קבוצת הרפתקנים? כן, אני נשלחתי להצטרף לקבוצת הרפתקנים הזאת. כן, הם בטח כבר נמצאים בקומה ממש נמוכה, אני חייבת קיצור דרך להגיע אליהם. נשלחת על ידי מי? בלקסטאף. יש לך את המסמך, יכול להיות שאני יודע על מי מדובר. כשעזבת את בלקסטאף והיא קיבלה אותך לשורותיה, אז היא נתנה לך מין טאג כזה, מין בדג' יחסית פשוט, איזה ברונזה מלוטשת וצבועה, שנראה קצת כמו כוכב לא נורא חד, עם פשוט מגן עליו, ועל המגן מין כזה אגרוף סגור אפור. כן, אז מציגה את זה. אני רואה. אוקיי, אם כך, ברוכה הבאה. מושיט לך יד ללחיצה. אני הוא רגנר בטלהמר, כהן של מורדין, הסגן של... המלכה אבריל מתחת להר, וכן, אני חלק מהקבוצה הרפתקנים שאת מדברת עליה. אני בדיוק, יש לנו כמה סידורים כאן אמת בעיר לעשות, עלינו לכאן לעשות כמה סידורים לפני שאנחנו נרד בחזרה למטה. אוקיי, אז אני חושב שכרגע אני אצטרך לקחת אותך איתי כדי שתחתמי על כמה מסמכי הצטרפות, זה סטנדרט. אז אני חושבת שחתמתי על הכל, אתה בטוח שאתה הבחור שאני מחפשת? את מעליבה אותי גברתי. אני כהן של מורדין, ואם אני אומר משהו אז
כנראה שיש משהו בדבריי. בכל מקרה... כמובן לא הבנתי לצבוע, אני פשוט לא אוהבת שעובדים עליי. חס וחלילה, אם תרצי, אני גם יכול להוביל, אני מתכוון להוביל אותך בעצם ל... גרייסקול קיפ, נכון? טרולסקול מנר. רולסקול מנר, כן, זה מה שאמרתי. אני מוכן ללוות אותך לרולסקול מנר, שזה איפה שאנחנו מתגוררים, את תראי, יש מסמכים רשמיים. לצערי אין לי את הטאג הזה בעצמי מאחר שאני הצטרפתי קצת באיחור ולא עברתי דרכה או שכן ושכחתי לבקש את זה שזה משהו טוב שאני צריך לעשות אולי אבל אם תרצי אני יכול ללוות אותך לבלק סטאף שתאשר מי אני ועל דרך אני אקח את הטאג הזה ומשם אפשר להמשיך לאחוזה שתחתמי על כמה מסמכים אני אקח את המילה שלך אם אתה באמת כהן של מורדין מעולה. אני אשמח על מה שאתה אומר, אז אנחנו יורדים עכשיו או שמתעכבים? מה אתם עושים עוד בעיר? אוקיי, זה סיפור די ארוך, אני אספר לך בדרך. את עולה, ואני מסמן לך ככה לאב. כן, פחות בזמן הזה הם סיימו לפנות את הפלטפורמה ומחכים שתסיימו. טוב, אני אספר לך בדרך, את עולה? כן. מעולה, אז אנחנו מתחילים, אנחנו עפים לטרול סקרול קיפ. אתם לא יודעים למטה, אתם חוזרים ל... כן, אני אכתיב אותה קודם כל המסמכים, כל הוויתור זכויות, אתה יודע. סקרול סקרול לנו הרבה מסמכים. מאוד, קדמנו את רגנר על ויתור זכויות. אוקיי, אלם, הקול שלך נורא מקוטע ואני שומע. הקול שלך נורא מקוטע ורובוטי, אולי תחזיר את המצלמה הווירטואלית שוב. נכון. וואי. האם דסטיני הייתה על מטה מעופף או כל דבר מעופף אחר לפני? לא. אז איך רגנר נוהג? תראה, רגנר לא נוהג גבוה קודם כל, או יש לו פחד גבעים, כן, הוא לא אף גבוה, הוא פשוט משתמש בזה רק בשביל המהירות. אז, אבל הוא כן השתמש בכל המהירות, ב-50 פיט, אז תחזיקי חזק. אז כן, זה מרגיש כמו, זה מהיר כמו אם היית פשוט רצה בכל הכוח, רק במשך הרבה זמן, כמובן בלי משקל. ובאמת, הוא אף פחות או הכי נמוך שהוא יכול בלי לגרד לאנשים את הכובעים ברחובות. אבל כן, כזה... כן, אוקיי, כאן זה, זו כאן הפנייה. הגענו. אוקיי, בבקשה. בניין אחוזתי בין 4 קומות. נראה ישן, אבל יחס סך הכל במצב טוב. מעולה, אז אנחנו נכנסים פנימה. סקרול! סקרול, ואני דופק על השולחן. אתה שומע קול של כאילו ארון ספרים שלם התפרק ונפל. מהקומה החיליונה. אוקיי, אל תיבא לי, סקרול הוא קנקו, אז הוא יכול להשמיע. אחרי כמה דקות, אני מניח שנכנסים לכניסה הפרטית ואתם מגיעים לחדר הכניסה הראשי, אחרי כמה דקות יורד מה שנראה כמו עורב רק בגובה של איזה 1.5 מטר עם ידיים במקום כנפיים לבוש ב... God damn it, נתתק לי שוב. נתקע. לא. אוקיי, עכשיו כשחזרתי... עכשיו חזרתי, אוקיי, נראה שהכל חזר לעבוד. איפה איבדתם אותי? הבנו אותך בזה ששמענו רעש של ספרים ואז הסברתי לדסטיני שלא תיבהל מהרעשים כי סקרול הוא קנקו יכול להשמיע איזה רעשים ושיש לנו השגחה עליונה אז הכל בסדר אני מאמין כן, אז אמרתי שאני מניח שאתם נכנסתם מהכניסה הפרטית אז אתם עכשיו בקומה השנייה בחדר כניסה הראשי עם השולחן הגדול ואחרי כמה דקות שאתם שם אתם שומעים תפיפות המדרגות ויורד מה שנראה כמו עורב רק בערך בגובה של 1.5 מטר בילד בהתאם, ידיים במקום כתפיים, ואלה מתנתק. והוא מסתכל
הוא מסתכל עליכם, הוא מסתכל על, על דסני, מסתכל על רגע חזרה, ואומר לכם משהו כמו חמש קולות צווים ומבטאים שונים בבת אחת. לא הקפיץ אותך? אפילו לא קצת? נו באמת, קרול. אתה... מי החדשה? או, כן. תכיר זאת? אני דסטיני. מי את באמת? דסטיני. שם יפה. תודה, גם השם שלך נחמד רגנר. תודה. בשביל to cement the relationship, הוא חוזר על השם שלך, אבל הוא אומר זה בקול שלך בדיוק, באותה אינטונציה. זה קצת חוצפה לחזור אחרי אנשים. זה מה שקנקויים עושים, את יודעת. וברגע שרגנר אומר את זה, הוא פותח את הבקור שלו ואתם שומעים קול כזה של צ'י צ'ינג! כן, אני בטוח שתתרגלי מהר מאוד. סקרול, תוכל בבקשה להביא את מסמכי הצירוף מחבר חדש? איזה מסמכים? מסמכי... המסמכים שאני חתמתי עליהם, של הצירוף חבר, קבוצה. הוא חושב לרגע? אלה, כן, כמובן, המסמכים הרשמיים, השנייה. והוא הולך מעל המדרגות שוב. אוקיי, ויש עוד מבחן שהם ביקשו לעשות, אבל אולי כדאי שגם הם יהיו כאן, אז נחכה עם זה לאחר כך. בינתיים נגיד שאת תהיה על תנאי. על תנאי? כן, אז את יודעת, צריך לדעת... איך היא מוציאה את הטאג? יש לי אישור. כן, אבל את יודעת, זה שהיא מאשרת זה טוב ויפה, אבל צריך לדעת ש... את יודעת, יש לך איזשהו ניסיון מוכח בקרב, או... אני יודע, נתקלת אולי פעם באיזה משהו, ש... נלחמת בו? אני הייתי באבירי הכסף במשך כמה שנים טובות. ערן, אני יודע מה זה אבירי הכסף? חוץ מאבירים סופר גרידי? גלגל היסטוריה, אבל אני חושב עם מינוס קופה רבה, כי זה ממש לא התחום שלך. שור, היסטורי. ומינוס קופה רבה? כן. יאללה. D4. אוקיי, 19. אוקיי, אז כן, איפשהו שמעת על סילבר רימון. היא עיר פחות או יותר באותה רמת חשיבות כמו ווטרדיפ, אבל לא גדולה באותה כמות. יש לה השפעה רצינית בברית האדונים. והבירי הכסף זה פחות או יותר המקבילה שלהם למשמר או לפורס גריי. אוקיי, אז אני אומר בקשר המחשבתי, חברים, יש כאן אחת בשם דסטיני, היא מהבירי הכסף, ונראה שבלקסטף צירפה אותה אלינו, מאחר שאנחנו קצת חברי קבוצה, חסרים בחברי קבוצה כרגע. אני הבאתי אותה לאחוזה שתמלא את המסמכים. שאלה, האם בינתיים נבקש ממנה לעזור בחיפושים, או האמת צריך לראות מה התחום שלה? אנחנו רוצים מבחן רשמי, כמו שעשינו איתך. באיזה שעה השיחה הזו מתרחשת? כן, אני גם תוהה קצת איזה שעה. צהרי היום? יש שעה של טלפטיק. יש שעה של טלפטיק בוד, אז אני קצת רואה אם עדיין... אז זה כנראה כבר עבר, כי אתם התפזרתם ועשיתם דברים. אז רגלר עושה את זה, ואין שאלה. אוקיי, אז אני לא עושה את זה, אז אני אומר... אוי, תראי, אני צריך רגע להגיע למבוך כדי לאסוף משם חבר ולהביא אותו. תוך כדי שהוא אומר את זה, סקול חוזר חזרה מדרגות עם ממש ערימת דפים שצריך ככה כדי להחזיק, ומגיש אותה לדסני. זה המסמכים הסטנדרטיים. אוקיי, אני אצטרך כנראה את היום בשביל לחתום עליהם. תלך לאסוף את החבר שלך, נתראה אחר כך. בסדר גמור. אני מקווה שההיכרות בינינו תהיה פורה ומניבה תוצאות טובות לכולם. ריינר מחייך אלייך. ועכשיו ברשותך, הוא יצא בחזרה עם המטטה. ו... כן, הוא
איפה שאת ככה מניחה את, את הניירות על השולחן, הוא פשוט לוקח את הדלת שהם שני מטר מאחוריו, פותח אותה, אבל לא יורד מדרגות, אלא פשוט... פשוט תוך כדי שהוא סוגר את הדלת מאחוריו. A pop in a way! אוקיי, אתה יורד למטה בשביל למצוא את רקס. את סם, כן. כן. אמרתי כזה, רגע, מי זה רקס? זהו. הוא קורא לעצמו סם בתור התודעה, אבל הגוף שלו הוא קורא רקס, שזה ראשי תיבות של Reactive Experimental Spell Guard. למה הוא צריך שם לגוף? הוא המציא המצאה, הוא רוצה לתת את השם. פיין. אז אני הולך למצוא את רקסם. רקס המכיל את סם. רקסם. רקסם? רקס מכיל את סם. כן, רקסם, כן. אני הולך למצוא את רקסם. בוא נעבור לאברוס. מינוויל. אופס, עשיתי שטות. לא, אוקיי. כן, עשיתי שטות. לא נורא. אז אנחנו רואים את אברוס יורד ככה ב... הולך ב... לא, אלון, לא. בכל זה, דרך אגב, אם אתם רוצים לכתוב משהו שגם הצופים יראו, תכתבו את זה בצ'אט בפאונדרי. דרך אגב, זה הדבר הכי שמסתנכן. אז אנחנו רואים את אברוס יורד ככה במסדרונות של המבוך, הכל חשוך. אנחנו רואים את זה רק בשחור לבן דרך הרי דארק ויז'ן שלו. אנחנו רואים שהוא מגיע ממערה שנראה כאילו נחצבה או נשברה או משהו, למה שנראה כמו מסדרון מסודר, נקי, בנוי, טופ נוטש. רואים אותו ככה, מסתכל שמאלה, מסתכל ימינה, אולי כזה, זורק כזה פיירבולט לצד אחד ופיירבולט לצד שני רק לתת הביטחון. וכששום דבר לא קורה הוא ממשיך, ואחרי כמה פניות אנחנו רואים אותו עומד מול שער של הלסטר. לא. כזה פתח ספר. פתח לדף נקי, וזה. אוקיי, עם עט, כזה, לרשום את הכל, ופתח את השער ו... כזה גו, הוא מהר, בוא נמשיך את השיחה. שנייה, לפני שאני אפעיל את הטיימר, אוקיי. אתה פותח את השער, וברגע שהוא נפתח, אז... שנייה, נעשה זה... אחר כך. אתה פותח השער, ברגע שהוא נפתח, קיר מים משתלט עליו, ואתה מיד רואה את האוטליין של ג'זירה יוצאת החוצה, והיא מתחילה לדבר מיד. סליחה שנקטעתי, כן, מה שאמרת, ראיתי את הבן דיים התיאור הזה, מסתובב במבוך, אני לא כך זוכרת כרגע איפה בדיוק, אבל אני תהיה בטוחה שיותר נמוך מ-18? אבל, זאת אומרת, הוא יכול שהוא הלך או נעלם, זה היה לפני כמה זמן. איזה היה? אני לא זוכר בדיוק, time is funky down here. גם את פאנקי דאון דיר. אוקיי, יש לך דרך לדעת אם הוא מופיע שוב? אם הוא עדיין פה? זה מה שאני יכול לחפש, אבל זה יהיה קשה וזה ייקח קצת זמן, אני צריך לעשות זה בזהירות. אוקיי, אז אני אשמח אם תודיעי לי שהוא פה. אוקיי. את יודעת מה הוא חיפש? לא, רק ראיתי אותו מסתובב עם כל מיני מגילות ומפות, הוא חיפש איזשהו... לא יודע, חיפשתי שהוא חיפש הרבה, זה מה שאני יודעת. הבנתי, תחת לקומה 8. כן, כנראה. אוקיי, סבבה. אוקיי. אני מנסה עכשיו יש משהו חשוב. לא עוד איזה משהו... אז כן, אז אברוס עשה את עצמו לסוג של משימה אישית של... אני רוצה להבין מה הוא חיפש פה. למרות שאני מניח שאני יודע בערך, כי אני יודע שארגון הארנב הלבן דאג להחביא פה כספת עם דברים קסומים. תאר עצמי שהוא מחפש את זה, איך אני יכול למצוא דבר? גם, שנייה לפני שהקשר נקטע, אתה שמע אתה אומר לך, נו אז אתם כבר יודעים למטה, אני כבר... אוקיי.
אוקיי, אז לחפש מה שהוא חיפש. אני גם אעשה זה, אני חושב, 4. סבבה. שהוא חיפש. זהו, עבור עושה חזור. זה. אז אני אניח שאתם מתכנסים לבסוף לקראת ערב, כשכולם מגיעים חזרה. ערן? אני די בטוח שלרדת לסם ולחזור זה מאוד מהיר. יש אבל שיחה אחת עם סם שהייתי רוצה לבצע, לפני שאני עולה למעלה. אני אגיד לו ככה. סם, מה שלומך, ידידי? אתה בסדר? כן, אנחנו ממשיכים למטה? לפני זה אנחנו כן נעלה למעלה, כי יש איזושהי מכונה מסוימת שם שאנחנו רוצים לבדוק ונשמח לעזרתך. בגדול אני... אנחנו רוצים... שינינו את דעתנו. בכל מקרה... יצורים אורגניים. כן. אכן, יצורים אורגניים. בכל מקרה, המכונה, התפקיד שלה הוא בעצם לעזור לאנשים להיכנס לחלום של מישהו אחר, ואנחנו חושבים לנסות להיעזר בזה כדי להילחם באותו מפלצת שפולשת לחלום של אחת מחברת הקבוצה שלנו בשם שיר. וחשבתי שאם תהיה איתנו, כן, תוכל אולי לעזור בניסוי וזה אולי יוכל לעניין אותך. זה מאוד מסקרן אותי, אתה יודע למה? למה? כן, יש שום מושג בזה. אף לא חלמתי. מעולה. מעולה, אז זה יכול להיות מאוד מעניין. אבל לפני זה אני כן רוצה להגיד לך אחת מילה בפרטיות, ואני מקווה שתשאיר את השיחה הזאת בינינו. אבל תראה, האנשים האחרים בקבוצה שלי, ועכשיו כנראה יש לנו ספק. ברגע שאתה אומר את זה, הוא ככה, הוא אומר לך, תעצור גם שאתה ממשיך לדבר, והוא סוג של פותח חלק מה... למה אני לא מוקד? פותח חלק מכלוב החזה שלו, מהשריון החיצוני של ה... של הקונסטרקט, ושולף משם משהו שנראה כמו גם איזה טאג או בדג' או טיליון כזה, ונותן לך את זה, פשוט ככה, שם לך את זה ביד וככה סוגר את היד שלך עליו. אוקיי, עכשיו, now we are bonded. אוקיי, זה אומר שאני יכול לתקשר איתך בראש, אני מנסה לתקשר איתו? לא, זה אומר שאני אכן איתך ואני אשמור את מה שאתה רוצה בפרטיות. או, וואו, אתה נותן לי לשמור את זה? אני קצת צריך את זה, זה יותר סמלי, אבל בשביל הרשמיות. כמובן. אוקיי, אז ככה. תראה, החברים האחרים שאני מסתובב איתם הם אחלה והכל, אבל, ויש לנו כרגע איזשהו אינטרס משותף עם המבוך. אבל אני לא באמת מכיר אותם יותר מדי, אני לא יודע מה האינטרסים של כל אחד. והידע שאני רוצה לחלוק איתך ושאתה תחלוק איתי הוא ידע שיכול להיות מאוד מסוכן בידיים הלא נכונות. אז הייתי מעדיף אם את המחקרים שלנו נבצע לפחות לזמן מה אחד מול השני, מאחר שאתה מכיר אותי, אתה ראית שאני גם בניי כמוך, רכבתי לך את הדלת בחזרה אחר שהרסנו אותה. ובגדול, הנה, והרכבתי את זה, ואני אראה לו גם את הדבורה המכנית. כן, לאחר שהיא תקפה אותנו. אז אני חושב שאנחנו אולי כדאי שכרגע נשתף את המידע רק בינינו, אם זה בסדר מצדך. הוא חושב על זה רגע, ואז אתה רואה שהוא פותח שוב קצת יותר את בית החזה שלו, ואתה רואה שהוא מסתכל ומחבר כמה דברים כאן, ואז ככה... תולש איזשהו צינור ומחבר אותו לצד השני. אני חושב שזה בסדר, אתה יכול לשמור על זה בינתיים. בסדר, מעולה, אני שמח שעשינו את השיחה הזאת. בסדר גמור, אז אני אשים את הטיליון בכיס, אני מניח? לא, אני יודע מה, אני אשים אותו ככה עליי, ככה שהוא לא יגנב גם, ואני אשים אותו מתחת לשריון כזה. אוקיי, אז אתה מוכן לעלות ולראות את העיר? אתה בטוח שלא הפחתו ממני? תראה, אתה תסתובב איתנו רוב הזמן, כל עוד תסתובב איתנו זה יהיה בסדר, כי נוכל להרגיע אנשים ולהסביר אותם. ונסביר להם, ואם תסתובב מספיק זמן, אז יכול להיות שהם גם יתרגלו אליך. הדבר הבא שהוא אומר זה... אוקיי, בוא נלך! הסצנה נגמרת, נשים fade out, fade in, ואנחנו רואים משהו כמו 4 אנשים רבים עם גלגלת עצומה שהם עושים ככה לגלגל זה בכוח וגלגלת חורקת
מהמאמץ, והחבל, גם אתה שומע את החבל כאן נמתח כזה ועל גבול קצה היכולת שלו, והאנשים שם מתלוננים, מה לכל הרוחות הם מעלים משם? עכשיו שאמרת שזה רק גמד אחד, ואנחנו רואים כזה כזה לא נתחיל לראות את מתוך החבל, רואים ככה מתוך הבאר של הלא המפהק, רואים ראש כזה מתחת שנראה כמו פול הלם רציני, קצת אולי קצת מאיים, ככה יוצא החוצה, וברגע שזה מתחיל לצאת החוצה כולם מסתכלים. האנשים שמתפעלים את הגלגלת לרגע עוצרים, אני מניח שאתה יכול בעצמך כבר לצאת על מטאטא. הם פשוט ככה, הרגע שהם רואים את זה, הם פשוט ככה עוצרים, ומסתכלים עליך. אז אני, כן, אני עושה, זה בסדר, הוא איתי. ברגע שאתה אומר את זה, משהו בתוך הפנים של סאם, של רקס, זוהר קצת, כאילו מנסה לחייך, וכזה נפנף ביד, ואז כזה... אני מקווה שיוחליף ליד הנורמלית במקום ליד חרב שיש לו, ליד הוק מהגנום. כן, יש לו משהו שיש לו יד רגילה אחת עכשיו, עדיין יש לו את המגן על האמה השנייה, והוא ככה מנפנף, וככה מסתכלים, הם מחזיקים את זה עדיין, אתה רואה שהם מתאמצים רק להחזיק את זה, וככה מסתכלים עליך, מסתכלים עליו, אתה רואה שיש להם מבט של בעתה, אבל הם די מקשיבים, יש להם ככה ממשיכים, לוקח להם איזה דקה או שתיים רק לעלות אותו למעלה, והם רגע מנסים גם לחשוב על איך לכל הרוחות, כי שום סיכוי שהקורה הקטנה הזאת תחזיק אותו, אז ברגע שהם חושבים על זה, הוא פשוט מזנק מהפלטפורמה לתוך הקומה באמת של הפונדק, ושומעים את שומעים ורואים את המנגנון קצת נקרע מהיסודות שלו כשהוא עושה את זה, אבל עדיין מחזיק. תכירו כולם, זה סם, סם הוא חבר, אין לכם מה לפחד ממנו. היי, אני סם, וכזה נפנף ביד, וזה פשוט מכונה בגובה של איזה של 3 ומשהו מטר ברוחב של של 2 כמוך, והוא כזה מסתכל על כולם. היי! אוקיי, בוא נזוז סם, לא נפריע לאנשים הטובים לאכול. כן, כולם מסתכלים עליכם עכשיו, ואז סם ככה מסתכל לאן אתה הולך, לכיוון הדלת, וככה... לא חושב שאני אעבור שם. ודלת לבני אדם רגילה. אתה תעבור אם תלך על 4, אני חושב. אוקיי, והוא נסה ככה לעבור, והכתפיים שלו נתקעות, אז הוא נסה קצת ככה לעשות את זה בסיבוב. לחסון. כן, וכזה, ככה לחסון, כזה... ועדיין אתה רואה... שבבי עץ נקרעים מהמשקוף כשהוא בסוף הצליח לך לסת פה החוצה. אני מציע להרחיב את הדלת. טוב, בוסם, לפני שיהיה כאן קצת יותר בלגן. שוב, ואני אביא את סם איתי ל... האמת, אני אביא אותו קודם לאחוזה, אני חושב, בשביל... רגע, היא קוראת עכשיו יום שלם, אז בינתיים אני אוביל אותו ישר למקדש, כי למה לא? לגונד, אוקיי. כן. מה אתה רוצה לעשות איתו שם? לחקור את המכונה, להתחיל לעבוד, או שכבר מאוחר מדי. אתם יכולים להגיע לשם לקראת ערב, ו... לא, אתה יכול לשער מראש עד שתגיעו שם כבר יחסית ערב, אז החלטה שלך אם אתה רוצה ללכת בכל מקרה. הבנתי, לא, אז פשוט נלך כבר לאחוזה. אני מניח שרק דסטיני שם, אלא אם כן שיר כבר חזרה בעצם? אבל שיר מחפש את דברים. אז... אברוס כאילו לפני, כאילו אברוס כבר... לא באמת כן, אז אברוס, מה דסטיני עושה עכשיו באחוזה? כשהיא די לבד. עם קנקו. חותמת על מסמכים. איזה גובלינים. חותמת על מסמכים. ראית בשלחתי לך, נכון? הלכת עכשיו. בצ'אט בפאונדרי. הוא כתב שם, just a couple of waivers, NDA, release of... לא, לא, לפני זה, הודעה פרטית אלייך. אחרי זה. איזה? יש שם גם גובלינים, אני רוצה... צריך תחיל למטה. חייב לציין. אחרי זה כן, יש לנו גובלינים שהם... וסנטי... וקוף אווייקן. נכון, נכון. מנקי. כן, אבל אנחנו יכולים כרגע להגיד שהם למטה מתפעלים את הפאב. היא נמצאת למעלה, אוקיי. אז אברוס יחס בדלת של האחוזה, ויש שם זדה,
לא נורא גבוהה. גוון לבן שלט, ויש ערימה של מסמכים על השולחן. היי! היי, אתה גם עובד כאן בטח. תגיד, מה זה הסעיף הזה של אתם לא לוקחים שום אחריות לשום דבר שקורה לכולל פציעות, נכות, מוות? מה זה הסעיף הזה? תראי, לפי החוק של ווטרדיפ, תראי, אנחנו נכנסים לאיזו... רגע, מה, למה את חותמת על זה? סתם סקרנות וויזרדית. אני מצטרפת לאיזה קבוצה של הרפתקנים שנמצאת במבוך כרגע. רגנר, חלק מהקבוצה הזאת, אתה בטח מכיר אותו גם. כן! הוא הביא אותי לפה. עד שלו. אתה טאג שם. כן, טאג. לאברוס יש טאג. כן, לאברוס יש טאג. לאברוס יש. זה נחמד. היא שולפת גם את הטאג שלה. אהה. קיבלתי שיעור מבלקסטאף? כן. היא אמרה שאתם כנראה תצטרכו עזרה יותר ממשהו במקומות אחרים. אוקיי. אבל עד שאני מגיעה לכאן, אני יושבת ומתעסקת בבירוקרטיה כל היום, וכולם יוצאים לעשות בסידורים ברחבי העיר. כן, היום שזה ימי הסידורים שלנו, נמצאים הרבה זמן. כן, מתי אתם מתכננים לחזור למטה, אתה יודע? תראי, אמרו לך למה אנחנו כמה ימים למעלה? רגע, אמר שיש לכם כל מיני סידורים? יש לנו דמות מקוללת. יש לנו דמות. דמות זה צורה לגיטימית להתייחס למישהו. יש לנו בחורה מקוללת, כוללה במבוך, ואנחנו מנסים לפתור את זה. אז בגלל זה הסעיף על הכללה. אוקיי. כן, כן, בגלל זה הסעיף הכללות. החוסר האחריות, אני אסביר לך. היה לנו כמה פגישות לא נעימות. למטה, הבדנו חברי קבוצה, אז הדברים שלך ומה שאתה מביא הם חוש הקבוצה אם אתה מת למטה, לכן אין אחריות באמת. טוב, ונראית פתאום כאילו שהיא דווקא מרוצה מזה. אתם בהחלט קבוצה רצינית אם אתם מסתכנים בצורה כזאת. נשמע מעניין מה שאתם עושים. היי, הגענו... לשלושה רבעים. עושים לקומה 18 מתוך 23. יפה, יפה, עשיתם את הרוב. כנראה שאני לא אשאר איתכם הרבה זמן אם ככה. כמה זמן אתה מעריך? אני לא מבטיח לך שתישארי איתנו. תקרא קודם כל לעבור את המבחן, לראות איך את. כי אל תעלבי, אנחנו מקבלים את האישור של בלקסטאף, אבל אנחנו גם צריכים לראות את היכולות שלה. כי אנחנו לא רוצים... אנחנו צריכים לראות שאת מצליחה לעמוד על שלה. תראה, אני לא רוצה להראות כאן איזשהו חוסר כבוד למנהגים והחוקים הפנימיים שלכם. פשוט רגנר די שמעת את הרעיון של מבחן כשהוא הבין שאני מאבירי הכסף. אהה. אוקיי. אנחנו, רגנר הוא בחור חדש, הוא לא רגיל לקסטומס שלנו. אבל אנחנו נדבר, אנחנו לא strict by the rules, אנחנו מדברים על כל מצב וכל דבר, כן? ברגע שהם יחזרו נוכל לדבר על זה. את לא באמת צריכה לחזור, רוב, ביי. אוקיי, האמת אתה נשמע יותר כמו בן שיחה מוצלח מאשר הקנקו הזה כאן, אני מנסה לשאול אותו לגבי כל מיני סעיפים, והוא פשוט חוזר אחרי מה שאני אומרת, או... הוא לא ממש עונה לתשובה, הוא די מנסה להתחמק. לא, באמת, פרסינות, ראית מה ששלחתי לך באופן פרטי בפאונדרי? לא. אז אני אשלח לך את זה ב... הנה, עכשיו ראיתי. או, לא, מה שלפני זה. הייתה, שלחת לך עכשיו הודעה ועוד אחת לפני זה. לפני 20 דקות. יש את ה-Just Couple of Waivers, אבל... לא, יש משהו ששלחתי לך לפני 20 דקות. אני אשלח את זה שוב. כן. אני אשלח לך את זה בדיסקורד, יותר פשוט. כאילו, מה שרשום במסמכים באמת יקרה, אנחנו לא לוקחים אחריות על אנשים, אבל אנחנו מגינים על האנשים שלנו.
אני רק רוצה לציין שהיא קיבלה גרסה חדשה שבה לא כתוב שהיא מבטרת על אחריות לנשמה שלו. מאיפה אתה יודע איזה מסמך היא קיבלה? זה כן קוראים לה את זה. מי... כן. שכן, עכשיו ברמות גבוהות נשמות זה... טוב, אני לומד בספרייה. הוא פשוט ניגש לדלת שנמצאת מטר קדימה ומיד שמאלה מהכניסה וסוגר את אחריו. כאילו, אם את צריכה את... לא, אני כאן מסתדרת. אוקיי, אז שיר תחזור, נראה לי אחרי זה, לקראת ערב, אחרי שהיא חיטטה בשווקים. השיר חוזרת עייפה, נראית כאילו עבר עליה יום ארוך, נכנסת, עולה, באה להיכנס לכיוון החדר שלה, ואז היא סובבת לאחורה, מישהי יושבת עם הלב מסמכים, מצטבת חזרה. ואני ככה נמצא לעצמי, בגלל שאיפה שהיא נמצאת זה ממש בכניסה, אז נמצא לעצמי ככה השיר תפסת, זה דבר שזה לתפס מדרגות הקומה השנייה וכזה, סגרת דלת, חדר, ואז כזה פשוט הולכת כמה מטרים, עוברת אותו, ואז לקחת כמה צעדים לאחור. שלום. מי את? כן, את עוד אחת, את בטח המקוללת. אני דסטיני. המקוללת. שיר צוחקת. טוב, זה טוב שיש לך חוש הומור. כן, נעים להכיר דסטיני. אני שיר. שיר מושט עלך יד ללחיצה. סרט עבר על היום ארוך של סידור וחיפושים, וגם לא ישנתי שלושה לילות בגלל הקללה, אז משהו... כן, ספרי לי על עצמך, זמן שאת ממלאה את כל המסמכים פה. אז אני דיברתי עם רגנר ואברוס, והם אמרו שאני לא צריכה לעבור מבחן, כי יש לי את התג הזה, ואנחנו יורדים מחר. אוקיי, את עדיין צריכה... גם אם את לא עוברת מבחן, עדיין צריכה לעשות גם את התצוגה של היכולות שלך. אם היכולות שלך הרסניות בקנה מידה גדול, אל תעשי את זה בתוך העיר. אפשר לצאת החוצה. לא נראה לי שאני יכולה... את יודעת למה את מסוגלת, תחומי עניין, התמחויות, האם את בכלל במהלך לחימה נמצאת קרוב לאויבים, רחוק לאויבים, האם את רגילה למוות, הרג ושיסוע לחלקים של יצורים חיים? מה עמדתך בנושא? אני הבנתי שהעבודה שלכם מאוד מסוכנת ואיבדתם חברי קבוצה שם למטה ולכן אתם לא לוקחים אחריות על קנות למיניהם ונראה לי שאני יכולה להתמודד עם זה. אוקיי, אז עדיין, אז מתי את סיימת כבר עם מסמכים? כן, האמת שזה משעשע הם ריקים. רק על הראשון היה כזה ציור, אבל... יפה, יפה. אוקיי, אז האחרים כבר כאן? אברוס נמצא כרגע בספרייה שלו, רגנר הלך לפגוש חבר, להביא חבר, לאסוף חבר. טוב, אז בוא נקרא בינתיים לאברוס, ונראה, נשב ונדבר איתך על היכולות של... על מה את יכולה להציג לנו בתור היכולות שלך. אנחנו צריכים קורות חיים. אני כבר התקבלתי לעבודה. את התקבלת לעבודה תחת בלקסטאף, את לא התקבלת ללחימה בשורותינו. אוקיי, אז נעשה את המבחן הזה שלכם. כאילו אנחנו גם נסיר לך מה... את יכולה להאשים רק את יואל. רק את יואל. אנחנו יכולים להציג לך על מה אנחנו יכולים לעשות. יש לי קצת ניסיון עם החרב היפה הזאת כאן. קצת קסמים. אוקיי, באיזה סוג של קסמים?
יכולה לגרום נזק, אני יכולה לרפא. טוב, תשעת מה, בואי, הגיע הזמן שתפגשי גם את החבר הקטן שלי, ואז כזה אימפ אדום קטן יוצא מהתיק. Say hello to my little friend. רגע, שיר מתקדת עליו בסלידה כזה, ומזעת לו, הוא לא ינסה לחתוך לי את השיער, נכון? יש לך ניסיון עם יצורים כפום. כן, עם אימפים קטנים. הוא... כן, כבר ראיתם כאלו אצל קיירו? זה יחסית למה שראיתם אצל קיירו, הראש שלו קטן יותר? משום מה, הקרניים באותו גודל, האוזניים באותו גודל, והוא פשוט לא סוגר את הפה, ומהפה שלו יוצאת לשון גם מאוד ארוכה וכזה, והוא מסתכל על שיר כאילו זה חלק מהכיף שלו להגעיל ולהטריד אנשים. שיר מושיטה לו יד ללחיצה, מה שמך? הוא לא עונה. מה שמו? הוא קצת ביישן, הוא רגיל לעבוד בעיקר איתי. כן, בינתיים אני קוראת לו קטנצ'יק, הוא פשוט מסרב לדבר עם אנשים זרים. אז שיר לוקח את היד שלו ללחיצה, שלום קטנצ'יק, נעים להכיר. זה נראה כאילו הוא לא מבין מה הקטע הזה של את מחזיקה לו את היד ומנפנפת אותה, אבל לא נתן לך לעשות את זה. אוקיי, נראה שאתם מסתדרים. קטנצ'יק, לא לחתוך לה את השיער, שמעת? הכתפיים שלו צונחות למשמע הדבר הזה. יופי. תראו, הכל בסדר. השטן האחרון שחתך לי את השיער, הפצצתי אותו כשהוא היה בלתי נראה, אז זה בסדר. אני יכולה להסתדר איתם. אבל אני שמחה שאמרת לו. טוב, בוא נקרא לאברוס, ושיר פשוט הולכת לקרוא לאברוס. שיר רואה את אברוס יושב מול מפה של המבוך. עם כל מיני כזה סימונים של כזה זה אולי לא, וזה לא. איפה פאקינג צל שצריך אותו? צל תמיד... אברוס, אתה לא תמצא את צל אלא אם כן הוא יבוא אלינו. כן, אני יודע. אוי, שכחתי לשאול אותה מה עמדתה על על מתים. מה עמדתך על על מתים? את שומעת ככה. אני לא רגילה להתקל בהם, אבל כאילו... אני מניחה שלהרוג אותם? יופי, זה הגישה שלנו, אנחנו שונאים על מתים ונקרומנצרים. כבר זכית בנקודות. תרשום, תרשום במסמך של פלוס פלוס. לצונן על מתים, תשובה נכונה, פלוס פלוס, צונן נקרומנצרים. שיר לא חושבת לאברוס באוזן. לא נמאס לך מהשטות הזו? אני לא... זה היה יותר מיד. כאילו, על מתים בכללי? לא, על מתים אני אמשיך לסתור. לא, לא על מתים, השטות של המסמכים. זה היה מידנייט. אז בגלל שהיא פגשה את רגנר, הוא החתים אותה. כמו שעשו לו. אז כאילו... אני לא אשבור את הבדיחה של מידנייט. הבנתי. זה, אבל אמרתי לה שלא באמת חייבת לחתום על הכל. טוב, אז... טוב, בואו. צא, אולי אני צריך להתרענן קצת. אנחנו נשב, נראה מה הסיפור שלה. מה את שותה? שיר. אתם בעצם? יש לנו אייל גמדי, אבל לא כזה שיובא ממיטריל הול, הוא עדיין לא הגיע. יש לנו משקאות מקומיים ו... אברוס, יש לך בקבוק אקסטרה ממה שהבאנו, ממה שהבאתי מהשדופל? גם אתה הבאת אחד? וואו, נפגענו את הלילה בזה, אבל... לא, סיימת את הבקבוק שלי אין גרגירי צללים? טוב, אז את השני נשמור לאירוע מיוחד, אז אי אפשר לשלוט אותו. קצר. אני מעדיפה משהו לא חזק מדי כשאני בתפקיד. זה לא בתפקיד כל כך. טוב. זהו, בוא נרד למטה לשבת, נבקש, נאכל ארוחה עד שרגנר יחזור ונתחיל איתו את המבחנים.
כשאתם יורדים למטה, אז דסטיני יכולה להבחין שזה נראה כמו פאב פשוט, חדר אחד, אולי מקום לאיזה 20 איש, מין מגדל קטן שאפשר להיכנס אליו ואולי לקבל קצת פרטיות. הדלת נראית, כן, ויש מדרגות קטנות מהרחוב, צריך לרדת מאחורה, ללכת מקדימה ואז נכנסים לפאב, ויש מדרגות מהרחוב מספיק בשביל להעיד לך שכנראה יש פה מרתף, אבל לא בדיוק סדר גודל או איפה הוא. הדלת הקדמית הראשית נראית כאילו משהו קרא אותה קצת מהצירים וניסו להחזיר אותה חזרה למקום וזה לא בדיוק חזר כמו שצריך. בפנים, מי שבקושי אפשר לראות מעבר לדלפק של הפאב נהיה כמו גובלין ועם פרצוף חמוץ תמידי על הפרצוף על הפנים שלו, ועל הקיר מעל האח יש מה שנראה כמו לסת של קריש, שתי מטרות של קריש, אבל אם זה שייך לקריש אמיתי הוא בערך פי שמונה יותר גדול מכל קריש שאי פעם שמעת עליו. יש גם את התמונה עם... אתם מתחלקתם דברים מעניינים? כן, וואו, גם הדויוקנה הענק, מי נמצא שם? אברוס, שיר, קיירו, אני לא זוכר איזה דמות יואל היה עם אותו זמן. בצל, והדמות שיואל היה איתה באותו זמן עם מלא זהב. פשוט דיוקן ענקי. יש לכם גם קצת כסף. יש לנו את המשאבים שאספנו בקושי רב, ואנחנו מחלקים אותם לפי הצורך. כאילו, מה זה הרבה כסף? מה זה הרבה כסף? מה זה כסף? זה לא מספיק. תופתעי כמה דברים אתה צריך כהרפתקה. כן, זה עבודה קשה. מה שמזכיר לי, ציוד קסום. מה המצבך איתי? זהו, דבר ראשון, אתם יכולים לראות עליה ש... בואו נשלוף את הפרטים המדויקים, אני אוכל להגיד לכם את זה. עושים סריקה ככה... כן, ממבט אחד, דבר ראשון, אתם יכולים לראות ש... או שהיא לא ראתה אירוע קשה או משהו שדורש מאמץ כבר הרבה זמן, או שהיא ממש דואגת לציוד שלה, כי הוא נראה פרפקט. היא לובשת breastplate, שהוא גם, הוא נראה טוב. גרגנר בקלות יזהה את הטיליון שהיא לובשת. גרגנר יגיע, נשאל אותו. שהוא יגיע, נשאל? כן, ואתה יכול לקצר מתי שאתה רוצה. פשוט אמרתי לך, אני רק עובר זריז מאוד דרך בלקסטף, רק בשביל, היי סם, בלקסטף, תהיה מודעת שזה בסדר, ושהאנשים לא יתקפו אותו, ולקחת את הטאג, כי נראה שלכולם יש טאג וזה באופניים. זה ממש, זה סוג של... מעניין אותה אבל לא מפתיע אותה שאתה פתאום מגיע עם רובוט של 3 מטר. היא רק מבקשת שתיקח כרכרה בשביל להסיע אותו דרך העיר, המרחק בעין לא מפהק לבלקסטף לא כזה גדול, אבל אני מבקש שתיקח כרכרה בשביל השאר כי היא לא רוצה שהדבר כזה פשוט יסתובב פתוח. אז... שור, רק שתגיד לאן השומרים וכל אלה שיהיו מודעים ואתה יודע. כן, אז רק תוריד שני גולד או משהו כזה. שור, על מה? על כרכרה? על כרכרה. אוקיי. סם, אתה חייב לי שני גולד. ואני חושב שכשרגנר יגיע הוא גם יזהה את המגן שלה, שהוא גם נראה מאוד יפה ואיכותי, וזה כל מה שנראה שברור ממבט אחד. אוקיי. מה זה הטיליון שלה עכשיו שאני כאן? זה המילת את הדיוורט. גם זה את הסגנון. פלוס אחד? זה אני אשאיר לאלה אם היא רוצה להגיד, או שתגלו תוך כדי. שום. המגן אמרת לי איזה פלוס. כן. אוקיי. תכירו חברי, בבקשה. האמת, אתם כבר מכירים, דסטיני זה סם. סם, תגיד שלום לדסטיני. כן, סם לא נכנס לפונדק. אתם מגיעים והוא ככה יורד מהכרכרה, וגם אתם רואים את הכרכרה ככה קצת מתנדנדת, והסוסים גם לא מרגישים הכי טוב עם זה. כשאתם יורדים, והסם מנפנף לצייס לשלום, אתה עושה כל כיוונך, Don't ever call me again! והוא יוצא מהסמטה.
וסיין ככה מסתכל על האחוזה, אומר, מה נחמד יש לכם פה? והוא ככה מסתכל על הדלת שוב, שום סיכוי שאני נכנס בזה, הוא פשוט ככה מתיישב על המדרכה בחוץ. רגלר, אתה לא יכול להשתמש בלחש שלך כדי לבנות דלת חזק גדולה יותר פשוט? זה ייקח לי שעה, זה ייקח לי שעה וזה לא יהיה כל כך פשוט, אנחנו עדיין נצטרך קודם כל להרוס מקום כדי שיהיה מקום לדלת, אחר כך יהיה אפשר לעשות את זה, אבל... להרוס זה פשוט, אפשר לבקש מסיים עזרה, הוא גדול מספיק שור. חזק. שור, זה נכון. אוקיי, בסדר, אז עכשיו שכולנו כאן, שנתחיל במבחן? אוקיי, אמרת... רגע, בואי תפרטי כאילו מה המצב של הציוד הקסום שלך, פשוט שנדע אם אנחנו צריכים לצייד אותך או לתת לך משהו, שאנחנו יכולים לעזור. יש לי את השריון שלי, יש לי את המגן. מה זה השריון? כן, מה האפקטים של השריון? שריון, breastplate פלוס אחד, המגן sentinel shield. יש לה את האמירות of the devout. כמה מקומות בטיונמנט יש לך? נתפס, הכל מלא. רוד אוף דה גייטקיפר, סטון אוף גוד לק. הבנתי. אוקיי. אוקיי. טוב, נראה שעוד בסדר. האמת, אוקיי, אז אני אוכל למכור את הסטון אוף גוד לק שלי על הדרך אולי ולהחליף את זה גם משהו אחר. סבבה. חכה עם זה, כי אתה רוצה את זה לימי מחקר שלך. שור. זה יעזור ימים שאתה עושה מחקר. שור. כן. אוקיי, אז נשמור על מותיים. אז טוב, חן. אוקיי, אז אני זוכר את המבחן שאני... אז מול מי נלחמת? לא בהכרח צריך לעשות את אותו מבחן. לך עשינו מבחן ספציפי בשבילך, כדי לבדוק את היכולות שלך, באמת. אוקיי, אמרת שאת טובה. כן. זה מיוחד, זה לא סתם, רגנר, באמת, אנחנו משקיעים הרבה מאוד מחשבה בזה. אינסייד צ'ק על הבולשיט הזה. אתה יודע, יהיה עוד אקזוסטשן, אבל הנה, אני אתן לך... בסדר, גלגלתי נמוך, יש לך סיכוי. כמה יצא ערן? גלגלת בחיסרון, זה היה בכוונה? כן, אקזוסטשן. כן, אקזוסטשן. התוצאות זהות, תעשו עם זה מה שאתם רוצים. אוקיי, משהו כאן לא כל כך מסתדר לי, אבל אני כרגע אעזוב את זה. כן, טוב, אמרת שאת טובה עם החרב, נכון? כן, זאת חרב נחמדה כגיבוי. אוקיי, אני רוצה בבקשה לראות איך את מתנהלת, את מוזמנת לבוא לתקוף אותי בזמנך החופשי. אוקיי, תרגיש חופשי לגשת לפאונדרי, לסמן אחד את השנייה, ויאללה. תדעי מה, אני רוצה לראות איך את מניפה אותה, יש לך כוח מאחורי... שנייה, אני רוצה לוודא משהו עם הדף דמות שלך, שהוא כתוב כמו שצריך. הוא לא מאוד קם. אני עכשיו עשיתי רימפורט לדברים, כי הוספת חפצים קסומים מאז. אני חושב שזה יעבוד, אז תרגישי חופשי to have at it. אתם עושים את הקרב בתוך הפונדק? לא, זה לא קרב, שיר אומרת לה hit me with your sword as hard as you can, היא רוצה לראות איך היא... אוקיי, זה עדיין... hit me with your best shots. זה עדיין בבר, כן? כן. מעולה, אז ריינר פשוט יתיישב על כיסא גבוה, ייקח אל גם מדהים, ישתה, יפתח את המקטרת ויצפה ככה. אל תפחדי להכות חזק, קשה לפגוע בה. דווקא את המקוללת אתם נותנים לי, פשוט נראית קצת... לא במצב הכי טוב. יודעת, אוקיי, יודעת מה? לא, רגנר, תשתה, אתה כבר שתית את העיר שלך, אתה לא יכול עכשיו, תמשיך לשתות. זהו, הם אמרו לך מקוללת, אבל סך הכל היא נראית in fighting shape, רק באמת כאילו היא לא ישנה כמה לילות. אוקיי. את עשויה מחומר עמיד כנראה. אז במקום לשלוף את החרב שתלויה כזה בנדן על הירך, היא שולפת... חרב שעשויה מצללים, ואז החרב הזאת מתחילה לזהור בירוק. זה מכיר את השילוב המעניין הזה. הברוס כזה... זהו, היא שולפת משום מקום, פשוט תופסת כאילו יש שם חרב, שולפת את זה, וסוג של סימיטר לונג סורד מצל נוצרת לה ביד, ומהתנועה השנייה היא פשוט ככה באש ירוקה, ו... מעניין. עכשיו צריכים עוד להפעיל את זה. טריק נחמד.
אני חושב שבשביל להפעיל את זה, את צריכה להתקיף ואז להשתמש בגרין פליים בלייד. כן, אני צריכה להתאם בנפרד. אז... צריך להתקיף עם גרין פליים בלייד ואז פשוט להוסיף את הנזק של... שלום. כאילו, אין ממש דרך נוחה על זה. שיר ריאקשן? כן, כן. אבזורב אלמנט. סתם אבזורב אלמנט? למש לזה עסק. כן, כן. למש לזה עתק. לא, אחי, אתה משתמש בזה אחר כך. כן, כן, זה יהיה רלוונטי לנזק אש בלבד. זה לא עתק. אוקיי, אז טכנית זה עשה 5 נזק. למה זה בצבע כאילו זה פרסונל? את מגלגלת פרייבט רולס? לא יודעת, כתוב לי קונסנטרנטינג... כן, זה פרייבט. אוקיי, הגלגול התקפה היה 28, אז הוא פוגע. הוא עושה רק 5 נזק שאני רואה, שזה נראה לי מוזר. לא, זה מה שיצא ב-2D8. אבל זה צריך להיות עם הבונוס כוח שלך. אז ריזו. ועוד 3D8. עוד 3D8? 2D8. 2D8 יעשה כבר. לא, פשוט... לא, 2D8 לגרינפלמייד ו-2D8 לשאדו בלייד. אני אוסיף את הבונוס טקסטריטי לפעם הבאה של השאדו בלייד, אבל פשוט תגלגלי גם את הגרין פליי בלייד. אני לא מבין מה זה הגלגול הזה שיצא עכשיו. זה שם את זה מוזר. שם 92 מינוס 15. סוגריים. כן, יש כאן משהו מוזר ויש כאן גם אפליי עם קל. מה? על מה אתם מסתכלים? מה זה השתנה? אנחנו מסתכלים על מה שגלגלה. לא משנה, זה מראה לנו את זה מוזר, אחרי זה נסדר. תחצי על דמג', זה אמור להיות מספיק. אוקיי. קפצה לי איזושהי הערה. דמג'? לא. בסדר, עכשיו זה לא רלוונטי, גם ככה אנחנו ננוח. אני די בטוח שתיקנתי את מידי, אבל יכול להיות שהוא דורש עוד עבודה. מה אומר לך? יש מצב שזה כי לא סימנתי את שיר לפני זה? אבל כן סימנת, לא? עכשיו את מסמנת גם את עצמך וגם את שיר, אז... כן, אני לא מצג מה... שנייה, אני רוצה לבדוק את זה, איך זה נראה? Spells Green Flame Blade. יש Measure Template? הבנתי מה הוא עושה. כן, כי... זה שתי מטרות. כן, כי אתה יכול לכוון כמה מטרות, אז הנה זה כזה פוף. הנה, והוא אומר לי לעשות Apply לחצי, אני יכול לעשות, אוקיי, הבנתי מה הוא מפיץ. כן, אז... אז תארו לנו איך זה עובד, כי זה ככה מכה עם אש, ספק חצי מזה. אוקיי, ש... כן, מה את עושה? כשעובדת אז האפקט של שיר עובד? שיר מחזיקה את המגן, כשהוא עובר דרכה, היא שולפת סכין מהנדן, חרב מהנדן ומסיטה את האש, אומרת, אוקיי, זה הקצב, זה הקצב שבו את בדרך כלל נלחמת? כי אני מכירה את שני הלחשים האלה, בדרך כלל משתמשים בהם למקרים ספציפיים. לא, אז מה שקורה זה שדסני שולפת את החרב שלה ומכה, אבל המגן לא חוסם את זה, אבל הסוג של הלהב עובר דרך ודרך שיר, זה נזק סייקיק, אבל האש מקיפה אותה וחלק שוטפת אותה וחלק פשוט נספגת לתוך הנשק שלה. אוקיי. אוקיי. אז זה הקצב המקסימלי שבו את יכולה לתקוף אותי, כן? את לא יכולה ללכת מהר. אז את פרונטרית או שאת תוקפת גם מהר? יש לך אקסטרה אטאק, לא? יש לי אקסטרה אטאק. אז את כן יכולה לתקוף בקצב מהר יותר אם את רוצה. כן. רגע, יש לה אקסטרה אטאק יחד פליים בלייד. אני אשארתי זה. לא, אבל לא, אתה לא יכול לגרין פליים בלייד ואקסטרה אטאק, אלא אם כן אתה ספל בלייד. אני אשארתי לה את זה. אישרת לה את זה? כן. אוקיי. אוקיי, אז יש לך הגנות. כן, זה בסדר. הקללה טיפה פצע אותי, אבל כן. זהו, ולמעלה מפני גם קורה עכשיו כתוב Green Flame Blade requires material component, a melee weapon worth at least one silver piece. אבל אני אחליק על זה, כי זה מגניב. אוקיי. עכשיו, אם אני רוצה לתקוף שוב עם השאדו בלייד, זה אומר לי שאני כבר קונצנטרנט. תודה, כן.
אז פשוט תטילי את הלחש, רק בלי, בלי ספלסלוט, בלי שום דבר. אני הכנתי אקשן ספציפי לזה. גם אפשרות, גם אפשרות. כן. מה שכן, זה הוריד את ה-HP הרבה יותר מדי נמוך. תרגיש אותי לתקן את זה, לפי ראות עיניך. אוקיי. 32. אני הכנתי משהו. כן, זה אולי משהו שתרצי לשקול אותו, כי אם תרצי, וואו. בסדר, צריך להתקן את הנזק שיש פחות ב-16. כי אולי תרצי למשל, אם את מתכוונת להטיל באמת את שאדו בלייד בדרגות הגבוהות, אז אולי אני ארצה להכין לזה דברים מסוימים. כן. סבבה. אנחנו יודעים שיש לך פלוס 12 למתקפה, חברים. דסטיני. האם בתור טיפלינג אני מניח שיש פחות מפריע לך, נכון? מה אתה מגדיר מפריע? אם את חוטפת מזה נזק, האם תחטפי מזה נזק כמו כל אחד מהחברה האחרים, או שעוד קצת יותר עמידה לזה? תודה שהזכרתם לי לסדר את זה. שירה פשוט מסבירה, רגנר יצא לשחייה בלאבה. כן. לא, אני לא. עדיין לא עשיתי את זה. טוב, עשיתי את זה ברד. האמת שעשיתי את זה, כן. אני בקושי שרדתי את זה, אבל הצלחתי לעשות את זה. זה לא הדבר הכי נעים בעולם, אבל אתה לא מכיר הרבה אנשים ששרדו את זה לגמרי. כן. אני לא מהשוחים בלאבה. או. חשבתי, את יודעת, בתור טיפלינג... אני כנראה יכולה לשרוד יותר טוב מכולכם בשחייה במי קרח, אבל לא לאבה, זה לא הקטע שלי. מעניין, אז את חזקה יותר מול קרח. כן, זה באמת מעניין. זה טוב. טוב לדעת, אנחנו משתמשים בהרבה קרח. תזכירי לי, מה הצבע האור שלך? גם לבן? כמו השיער והכל? לבן, לבן. כן. אוקיי, אז עכשיו, תני לנו הדגמה בבקשה ליכולות הריפוי שלך. אתם הורגים אותי. אנחנו רוצים לדעת מה היא יכולה לעשות. נכנסת איתנו... The worst place there is. The dungeon of the mad mage. המקום שאפילו mind flare תוחרים מקומות. אז היא אומרת לשיר, אל תיבעלי, זה לא יכאב. היא פשוט מניחה ליד על הראש, וההיט פוינטס שלה עולה באיזה 20. אני מניח שזה ה-Leon Hands? כן. אוקיי. בסדר, קשה להפחיד אותי. פאק. כן. אוקיי. אז מרחוק, אז מקרוב הטובה, מרחוק מה את עושה? אויב מעופף. רגנר, אתה רוצה לעוף על המטאטא או אני? שור, אני אעוף, אבל אני... לא, יודע מה אתה, אבל לפני זה אני כן רוצה לבדוק משהו אחד, ורגנר כזה יורד מהשולחן והוא אומר, תגני על עצמך, והוא נותן, הוא מוציא ככה את הוורהמר ובא לתת לך ככה אחת. אז אני אעשה התקפה. בואי נראה עד כמה את משוריינת. וורהמר פלוס אחד. 26. 26. אם כבר הייתי שולח את אבורוס לדקור אותה מהר, לראות... אומייגאד, אתה תרגיל את הדבר הזה. מה זה? מה קורה כאן, נרן? אני לא יודע, אתה מגלגל מדיין דיביון ישירות, שתמש בפאונדרי. כן, שחק, זה חד ידני או דו ידני. רגע, אני אעשה מפאונדרי, רגע. כן, ויש פה דיוויין סטרייק, פשוט תרגם לי איזה לקרחות. שור, הנה, רגע, עכשיו סתם גלגלתי, אבל... אתה יכול גם לא להשתמש בדיוויין סטרייק, זה בסדר. לא, אני לא משתמש בדיוויין סטרייק, רק בשביל לראות איך היא מגנה, אז אני מניח פגע? כן, 26 יפגע. אוקיי, אז אני מנסה שוב, אמרתי תגני על עצמך, ואני מנסה לתת אחת מהצד השני. 15? לא פגע. אוקיי. אוקיי, יש כאן עם מה לעבוד. אוקיי. מה יכולת איך בנוגע ללחשים? והיא מצביעה על אברוס, שיר? אברוס, אתה על השטק אם אתה עונה? רגע, רצינו לראות אותה לגבי מעופפת, ואת רואה את אברוס כזה, בואי רגע, חוצה. אברוס, תח,
ומתחיל זוז, אני אעשה את הדנס, ואני אעלה על המטטה ואלה, כזאת רואה שהוא כזה זז באוויר בתורה שהיא נראית. קצת יותר כמו ריקוד מאשר כל דבר אחר. על המטטה. על המטטה. אוקיי, יש לנו אקרובט. רוקד לך על המטטה, כן? בקרקס נוסע. That's what they do. Second. Very. את בדרך שומעת את המוזיקה טו דו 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 דו. Apparently not very big on concentration checks. No. היא לא מרוכזת. זה היום הראשון שלה. כן, קופץ לי כל מיני concentrating. Con save. כי זה מוריד לך את השאטו בלייד, הוא מתנדף. אה, אוקיי. את שומעת את רגנר אומר, קונסנטרייט! קונסנטרייט! You don't have to be a dick about it. רגע, שאלה לי, אירן, זה לא עובד לי, הבלייד סונג. עניין. למה לא? מה, אני עוזר לה? אני כמו המנטור שלה. מה, זה פועל עכשיו. זה פועל, אבל ה-AC שלי לא עלה. למה 10 פלוס 4? 13... אה, חסר לי המייג' ארמ. כן. דקסטריטי, סטאף אוף דיפנס, בלייד סונג, זה ביחד 20. מולות לי 25. 25? מייג' ארמור מעביד לך 23. יש לי את הסטאף אוף דיפנס. 10 פלוס דקסטרטי, 10 פלוס דקסטרטי, 4. מייג' ארמור, מייג' ארמור. אוקיי, איפה הוא? לא יודע למה, אין לי אותו, אמור לי. את תכננת להילחם היום כשקמת בבוקר? אז זה לא קשור, יש לי את הסטאף אוף דיפנס, אני תמיד יכול להטיל. כן, אבל עדיין עולה לך צ'ארג'רס. עולה צ'ארג' אחד. זה ההגנה שלך עם מייג' ארמור. סבבה, וחסר לי ה... האלה, נו. השם... השם... את ה... Bracer of Defense. אתה יכול בכלל? יש לך מקום to attune? לך... כן, הורדתי את הקסדה. עושים את... אהה, אוקיי. וואו, אוקיי. Bracer, זה לא יודע אם יש לי אותם. Mage Armor. בוא נעשה custom formula של 15 פלוס dexterity. זה יוצא. Yeah. אני אטפל בזה. טוב, בכל מקרה נראה לי אפשר לטפל בזה. יותר מוכן, לא בטוח לך שאני אכנס לקרב. אמרתי, אני אטפל בזה. כן, כן. אז מה את עושה עם אויב באוויר? רציתי לבדוק איזה פיט כדי לראות האם הוא אקשן או בונוס אקשן, אבל לא מצליחה למצוא את זה כרגע, אז אני לא אשתמש בזה. נבדוק את זה אחר כך. במקום זה, אתה רואה שמופיע מין אור בהיר כזה שעוטף אותה. איפה השילד אוף אייף? שילד אוף אייד מוסיף לך 2 ל-AC, נכון? וואו, הרשימה פה. רגע, מה יצא? מה? שילד אוף אייד. קאונטר ספל. רילי? You're that kind of a dick? ועל זה נאמר, you dick. בסדר, לא עשית על ההילינג, הייתי נחמד. שילד אוף אייד, איזה רמה הוא? אחד. הבנתי. את בקצב הזה תטישי אותו יותר מהר מאשר הוא יטיש אותך. כנראה. אני לא בטוח. קסם רמה אחת מול קסם רמה שלוש. היא לא פול קסטר. אבל היא לא קוסמת. מה שאני רואה היא לא פול קסטר. You don't know. You don't know. בינתיים היא הציגה יכולות של... פלדין. לוחם פלדין, כן.
פלדין וורלוק ונירה וורלוק, כן, ושניהם לא קסטרים מלאים. זה אם כן יש עוד משהו שאני מפספס בינתיים. אגב, האימפ שלך מחונך? כן. אתה רואה אותו, הוא עומד על הדלפק של הבר, והגובלין מאחורה מנסה לעשות את העבודה שלו, מדי פעם כזה, אבל הוא פשוט נשאר שם וכזה מציק לו, מדי פעם ככה תופק לו על הראש, וכשאתה אומר, הוא מנומס, הוא פשוט מסתכל עליך עם הלשון שלו ככה מתנטפת, וזה כזה, אימפים. אז במקום זה היא רואה לך את זה. נייס. אוקיי. יפה. את מיסה זה. נייס. כן, אבל את יודעת לראות את זה. אוקיי, אז יש לך גם טווח טוב. טוב, אני חושב שאנחנו יכולים לסכם את זה. כן, אנחנו רואים שאת מוגנת. יש לך טוב. אוקיי, אז בואי, כאילו מבחינה אסטרטגית אנחנו יכולים לשים אותך בפרונט ליין ו... נראה לפחות שהפקה בפרונט. אוקיי. בסדר, אנחנו נוודא, אני אהיה סמי פרונט, אני אהיה באמצע ואם היא תצטרך עזרה, אני אבוא להושיע. זה נראה כאילו היא יכולה להיות, את יכולה להיות בפרונט ליין, נערתת טיפה מאחורה. סקנד ליין, כן, כן. כן, בדיוק. ושיר אין דבק. אתם, אתה קוסם, מצביע עליו הרוס, היא גם קוסמת. ואתה? רגנר. אני... זו הזדמנות שלך לרפא אותה. שור, כמו שהצגתי בהתחלה, אני כהן של מורדין, ואת כמה היא פצועה? בוא נראה. תצביע לה, תראה. כן, אני בדיוק עושה את זה. לא יותר מדי. אז אני פשוט אתקרב ואגיד, כמו שאמרתי, ו-I will cast on you. אני לא יכול לזוז כי המשחק בפוזד, אבל בגדול תדמיין שפשוט התקרבתי לך למרחק נגיעה. ו-I will cast cure wounds on you, רמה רביעית. לא עשיתי לך טרגט. הטלת את זה על עצמך. שור, תוסיפי לעצמך 23 חיים. אני יכול לעשות את זה? כן, הנה. אני כאן בין היתר לדאוג גם לצד התקפי וגם שלא טיפלי בדרך. אז גם אתה מרפא, נחמד. אנחנו נוכל לעבוד יחד. אני אוהב את זה שאמרת גם. אלא, הדגמת על שיר את היכולת לרפא? היא בדיוק התקשור אליי. בהחלט, אני גם מרפא. אוקיי, אז כשהבנת, אני הוויזארד, סם של הקבוצה הזאת. דה וויזארד. אלם, מה אמרת? זה היה ממש שקט ולא שמעתי. שהתקשרו אליו. לא, לא, המיקרופון היה מסובב, לא. רציתי לדעת אם הגברת דסטיני הדגימה על שיר את היכולת לרפא אותך, אשר אמרה לה אחרי שהיא חתכה אותה עם השלו בלי תחם. כן, כן. היא ככה סיסה ללרנס. סבבה. לא, למען האמת, אפשר אפילו נוסיף שכשדסטיני נגעה בשיר, ואני אוהב את המשפט הזה, זה סוג של ממש The Cold White Light, כי היא נוגעת בשיר וזה כזה הבזק של אנרגיה דיווין, כמו שרגנר כבר ראיתם ממנו, אבל זה הרגיש לשיר כאילו הכתף שלה נהיה נם לרגע, לכמה שניות, שהקור פשט בה. שלא התקנתם את זה, אז שאני אדע כמה להתקן. 20 זה היה. כן. מגניב. אני רואה שגם לך יש את ה... גם את למדת טיפה מ... מישורים אחרים איך לרפא. אצלי זה בדם שלי, ושיר עושה על עצמה את ה-lay of hand שלה. טוב, אוקיי, אז עכשיו שעשינו את זה, כמו שאמרתי לך, כרגע אנחנו מנסים לתקן מכונה שבעצם נכון להיכנס לחלומות של שיר ובעצם לרפא אותה מהכללה הזאת, כדי שהיא לא תהיה יותר המקוללת. אבל אני לא יודע עד כמה את מבינה במכונות, אבל אני חושב שכרגע אנחנו בסדר עם מכונות,
אולי תוכלי לעזור לנו עם צד קצת פחות מרגש, אבל גם חשוב שאפשר לנו להתקדם יותר מהר, וזה למכור ציוד קסום ולחפש ציוד קסום, אם זה לא מעל לכבודך. כזה, אני אתן לעצמי מעבר לדסני ורואה, זה כזה, באתי לפה מרחק עצום, נסעתי שבועות לגבי שבועות, התחננתי כדי שיקבלו אותי, באתי פה להרוג מפלצות, הנה רשימת קניות. אז זה מה שעובר לה בראש, והבעת פנים שלה זה כזה, בטח, אני אעשה כמרב ויכולתי כדי להועיל לצוות. מעולה, אז אני נותן לרשימה של מה למכור, מה לקנות, אוקיי. אולי מתשימו את זה באיזשהו נוט פה שיזמים? אני כתבתי לי בנוט מה לקנות, בנוט של שיר בטמפוררי. שור, נשים. זה עכשיו אקטיבי. אוקיי, בסדר, תבוא איתי, זה בסדר. איפה יש לנו נוטס? אתם יכולים פשוט, מסוגלים פשוט ליצור אותם, צריך לך ב... או בג'רנל אתה פשוט יכול אמור ליצור בספרייה משלך, או בתפריט של הג'רנל נוטס משמאל. זה מצחיק, כי פלאדין, לפחות זה נראה פלאדיני, והיינו מאוד צריכים פלאדין, בדיוק בקומה שהיינו. אז... מאוחר מדי. אוקיי, בלי יותר מדי ספוילרים, אבל הקומה הבאה כל כך צריכה פלאדין יותר מהקומה 17. אוי בו. כן, אבל בכל מקרה, אברוס יספר לה על מה התמודדנו בקומה 17, כדי שתראה שאנחנו לא לחלוטין ווירדז, ויש לנו סיבה לדרישות הקצת נוקשות שלנו. אני רוצה שדסטיני תגלגל אינטליג'נס. אברוס גם ידגים לה, כאילו יעשה את הפרצוף של מיינד פלייר, אולטר סלף. חכה רגע עם זה. אוקיי. וואו, זה הדמות השנייה הכי אינטליגנטית בקבוצה. כן, המצב עגום. אז הוא מתאר תכלס משהו שנראה בערך ככה. וזה נשמע לך כמו באמת תפלצת מחלומות של מישהו מממד אחר. מהסיוטים שלו. יצורים מרשימים משלמת, אני אשמח לפגוש עוד כאלה. לא, מבטיח לך שזה לא... זה לא תענוג. כן, כאילו... כמעט כולם מתו, כמעט כולנו מתנו בגלל זה. עכשיו שאני חושב על זה, ברגע שסיימתם את קומה 17, כל היצורים שרואים פה על המסך פתיחה, כבר פגשתם. פחות או יותר. זאת דראו, נכון. זאת הדראו פריסטס, יש לכם פה את המנהיג של הגייס, מיינד פלייר, the big skull floating thing. נכון, זה של קומה 16. הדרקון הירוק. והמנהל. נכון? וואי! טוב, אני כרגע... אני ערכתי את הנוט שלי, קראתי לו בייסל, אם תרצי. זה משהו שרגנר מביא לך, הוא גם יביא לך את ה... אתה יכול לגרור אותו פנימה. מה זאת אומרת לגרור אותו פנימה? תגרור אותו ל... בואו לא נעשה אותו כל כך גדול. ואז אפשר להסתכל עליו מפה. דרך אגב, מתישהו בערב אברוס ירצה לדבר עם רגנר. הנה, יש לדוגמה גם את הטמפוררי שמכיל את ההתקדמות הנוכחית של הקניות. אני חושב שאתה יכול לעדכן את זה אם אתה רוצה. אני לא יכול לפתוח את זה מהמפה. נכון, זה רק שלא. לא, את שלי אני לא יכול לפתוח מהמפה. אצלו את הפלסטר אני יכול, אבל אם אני גורר את סטמפ שלי... זה מוזר. אני לא יכול לפתוח. את בייסל אני יכול לפתוח. את סטודנט הפלסטר אני יכול. אני פשוט אתן לכולכם פרמישנס לכל הפלייר נוטס. כן, אני לא בטוח איך אני גורר את זה עכשיו לתוך הצ'אט כאן. אתה חושב שאני גורר את זה מהנוטס, אבל פה סמתית שלך. טוב, אפשר לריב עם זה אחר כך. אוקיי, טוב, מעולה. בכל מקרה זה הנוטס, זה הספלג'מס. כמו כן, אני מחויב לציין שאני... מאמין ביושר שלך, ואני מאמין שאת לא תקחי את הכל ופשוט תגנבי את זה. אני רק אומר את זה.
אתה שם את הדברים על השולחן. אני אוהבת את הכנות שלך, כהן של מורדין. כמובן. אוקיי, מעולה. אז אנחנו נטפל במכונה, לעשות את זה כמו שאתה אומר, אתם קניות. אוקיי, אז ידיים בשלוש. כאילו עכשיו ערב. כן, ידיים בשלוש ולישון. לישון. טוב, אז דיית טוב, ודסטוני, אם תצטרכי משהו, את מוזמנת לדבר איתי. אני גם חבר קבוצה וגם כהן, אז נזכרי זה, אם תרצי, אם יהיה לך קונפשנס, או כל שאלה או דבר שתצטרכי. אני צריכה להתפתות שאין לי חדר. כאילו יש לי דירה שפורה, אבל רחוקה מכאן. אה, כמובן. כן, האמת שיש את החדר של אברי שהיא... והחדר די יפה אפילו. אחד מהחדרים הפוארים שלנו. כי אמרנו שלקחת את המאסטר בדרום? אז האם... נראה לי אברוס, לא? לא, אברוס. האמת שכן, נראה ש... כאילו, זה עניין של סיניורטי, אז שיר. זהו, אברוס השתלט על זה, נראה לי שאברוס השתלט על זה אחרי שקיים הלך. אברוס השתלט על זה בדיוק. שדיברנו וזה עניין של סניורטי, וככל שיש סניורטי אז אתה מקדם בחדרים. כן, אז נותנים לחדר בקומה השלישית שהוא אולי שני שליש מכל הדירה שלקחת לך עכשיו, אבל כל שאר הבניין. אבל זה רק מנסים את הראש. המקלחת הטובה נמצאת בחדר שלי, את השנייה פירקנו. נכון, אנחנו צריכים להחזיר את המקלחת. יש שירותים אחרי המדרגות בקומה השנייה והשלישית. כן, אבל אנחנו חולקים את זה עם השכנים. יש לכם שכנים. קינקו והגובלין, הקוף. רק קוף שיודע לדבר, וכאילו מאוד אינטליגנט. כן, זה קצת גן חיות כאן, אבל מתרגלים לרעש. ועכשיו שאתה... אני אתאר לעצמי שהיא עושה ככה סיבוב באחוזה כדי לראות מה קורה, מה נמצא, והיא רואה, כשיוצאת החוצה, היא רואה שימפנזה עם פרווה שחורה, פשוט שוכבת על לאונג' צ'ר במרפסת. וכזה... אין לה גם חליפה. נראה לי אפילו עם ספר וכזה, מסתכלת עליה. אוקיי! ראיתי דברים מוזרים, אבל הדברים פה עוברים את הגבול. אה, כן, אני זוכר את המבט הזה. המוסדר, וואן. כן. אבל את לא רואה את הגובלין מעבר לקומה הראשונה. אוקיי, גובלין מטורבן. האמת שהגובלין לא היה עוזב עם מתנאי? לא, ישיר אותו פה. זה של... נכון, זה משאיר אותו לעבודה. ואתם יודעים שהוא לקח את חלק מהמרתף לשימוש פרטי. אוקיי, אז מעבירים את היום, את הלילה? אז... long rest? איפשהו בלילה אברוס ידפוק לרגע דלת? כן! רגנר, אפשר לדבר איתך? כמובן, תיכנס. טוב, יש לי אז חדשות מעניינות, ואני צריך את עזרתך כמומחה מספר אחת! במומחה בהיסטוריית גמדים בהר ספציפית, בטח? אז ככה. דיברתי עם... ג'י... השם שלה? נוט. אל ג'זירה. כן, זה אל ג'ירי, משהו כזה. אל ג'זירה, כן. ג'זירה, ג'זירה, בלי אל, ג'זירה. קיצר, דיברתי עם ג'זירה. והסקולקינג הסתובב במבוך. אוו. עכשיו... רגע, סיפרת לנו עליו? אני חושב שאתה שמעת מתישהו את אברוס מזכיר את הבחור הנורא הזה. אולי שמעת אותו ב... זהו, אולי שמעת עליו בכל מיני מנוחות כשאברוס ממלמל על... על his arch nemesis או משהו כזה. אוקיי, אני... הוא ליץ' חזק. ערן, מה אני יודע עליו? מידע שלך, שום דבר, רק מה שאברוס אומר. זה לא קשור לרליג'ן? לא, אין לך שום דרך לדעת את זה. אוקיי, סבבה.
ליץ' חזק. אני מאמין שאמרת את זה פעם משהו. כן, הוא ליץ' ממישור אחר. אוקיי. שלא פגשת אף פעם את צל. צל בטחה. צל? לא. נראה לי שמעתי אותו שם, ברחוב. שיר מסתכל. את לא שם, שיר. נו, בגלל זה היא רואה את צל ואתה לא. והיה לנו חבר קבוצה בשם שבעצם אחד מהתפקידים שלה הוא גילה שבמבוך יש כנראה מקום ששומרים קצמים שהם קרא לזה אסורים. אוקיי? הם קצמים אפלים? לא, לא בהכרח אפלים, כמו שאלת הקסם. הבנתי. אוקיי, עם אלים לא כדאי להתעסק. כי מתחם לא. ואני שואל אותך כמומחה, כאילו בכל הקומות וההיסטוריה של המקום הזה, איפה... אני יודע שזה לפני קומה 18, אבל אני לא... כאילו, אם יש לך רעיון לאיפה שווה לי לנסות להתמקד, כאילו בהיסטוריה שלך, מההיכרות שלך עם הזה המקום והזה הגדי. אירן, אני יכול לעזור לו עם זה? מה השאלה בדיוק? בתור גמד, איפה הוא? היו מחביאים כספת עם ידע קצור, עם משהו כזה כאילו. זה נראה לי מתבסס על הסטונוורק שלך, אז זה יהיה, אני חושב, היסטוריה, ואפילו עם קוף 6. היסטורי עם פלוס קוף 6. קול, יאללה, תאכלו לי. בהצלחה. היסטורי, הנה בונוס, 1d6, איזה יופי, אפשר לעשות את זה כבר כאן. 25. בדרך כלל, כרגע, אוקיי, כרגע אתה הסמכות העיקרית לגבי גמדים בעולם, אז אתה חושב שיהיה לתקן דברים, אתה חושב שזה נחוץ, אבל בדרך כלל גם גמדים בפיירון הם אוהבים לגור בתוך הרים, כי... כמה עשרות הרבה מאות מטרים של אבן זה אחלה הגנה, ולכן גם את הדברים הכי חשובים והכי יקרים כמו הכספת עם הכסף ודברים חשובים שרוצים לשמור עליו, זה בדרך כלל יהיה במקום הכי מרכזי, הכי עמוק במבנה, ככה שצריכו לעבור כמה שיותר הר וכמה שיותר גמדים וכמה שיותר הגנה כדי להגיע אליו. השאלה אבל היא ככה, האם אני חושב שזה בכלל על ידי גמדים, או שזה פשוט באופן כללי איך גמדים היו עושים את זה? זה כנראה איך שגמדים היו עושים את זה. הבנתי. זה ההיגיון של איפה גמדים בדרך כלל גרים, ואיך הם היו מנסלים את זה כדי להגן על דברים בפנים. שור, ומבחינה היסטוריה על המקום, האם אני יודע אם היו שם איזה שהם ספריות של קסמים, או דברים כאלה? המבוך הוא סוג של, כל קומה היא סוג של ביום אחר, היא סוג של כמו לעבור גבול של ארץ מארץ אחת לארץ שנייה. קשה להשליך מידע על המבוך לגבי מכמה קומות של המבוך לגבי קומות אחרות שלו. זה מאוד תלוי מי הבוס שם, וגם מהקומה עשויה, ראיתם קומות שעשויות מחומרים שונים. אוקיי. אבל אני מניח... כן, רציתי להגיד? לא, רק רציתי להגיד שאני מניח שאליסטר הוא הקוסם הכי חזק שם כנראה באזור, שהוא זה שיצר את כל המבוך, אז יכול מאוד להיות שזה יהיה בקומה שלו. אולי זה הגיוני לחשוב שזה רוצה שתהיה לו גישה לזה. סביר להניח שמה שבאמת חשוב לאליסטר, מה שחשוב לו שאף אחד לא יגיע אליו, נמצא הכי עמוק, הכי בפנים, מאחוריו. אבל כנראה בקומה שלו... אני יודע שזה משהו לפניו, אני יודע אבל שיש משהו לפניו. אבל לפי מה שעברו סיפר לך, הדבר הספציפי הזה אולי נמצא בכספת של הליסטר, או אולי נמצא במקום אחר לאורך המבוך. אי אפשר מדבר. הבנתי. השאלה אם יש מחשבה של מקום שאני יכול... תראה, אני לא יכול לחשוב על מקום ספציפי מאחר שהמבוך בנוי על שכבות, אבל אם זה משהו שחשוב לך, אני יכול... להתפלל באופן קבוע לאל שלי בתקווה ש...
תהיה תשובה מתישהו ונוכל אולי לעלות על המיקום הזה. בדיוק כמו שעשינו עם הכתר הגמדי, שזה כמובן היה עניין חשוב, אבל אם אתה עכשיו משכנע אותי שיש חשיבות רצינית שצריכה התערבות של אל בשביל למצוא את זה, אז אני אולי אוכל להשתמש בזה, אבל אני כן צריך להאמין שזה משהו שהוא חשיבות עליונה. אז תחשוב על זה כך, ואני אגיד לך את זה. זה ליץ' מאוד עוצמתי, אוקיי? יצא הרבה מאוד שנים בשדופל, שכרגע מחפש קסם, שמיסטרה עצמה, אלת הקסם, עזרה. והקסם הזה יכול לשבור חלק מהווייב. היא אסור להטיל את הצויים ברמת 9, בגלל שזה שובר את הווייב של הקסם שלנו. כלומר, יש לכל להיות השפעה מאוד רצינית על העולם. ממה שכנראה אברוס וצל טיקסו ביחד, דווקא סביר להניח שהקסם הספציפי הזה, הכספת ששמה על זה שם, זה כנראה לא יהיה מאחורי שכבות אגבי שכבות של הגנה, אלא דווקא באיזשהו מקום out of the way, כזה security by obscurity, לא בכך על ידי הגנות חזקות מאוד, אלא רק פשוט איפה שאנשים לא יחפשו. אוקיי, הבנתי אותך. אז אתה אומר שיש כאן קסמים מאוד עוצמתיים, והם יגיעו לידיים הלא נכונות, זה יכול לעורר הרס רב עוצמה, ומן הסתם ליץ' הוא הידיים הלא נכונות. אני מבין נכון? מות נוראית. אתה יכול אפילו להסיק, וזה לא צריך לגלגל על זה, מה שדוחף יצור להפוך לליץ' זה פחד ממוות. זה הרצון להמשיך להתקיים לא משנה מה. לא משנה כמה זה יעלה. אז אם המקום הזה הוא לא מקום נורא הוספיטבל והמבוך והוא סוג של שטח פרטי של אשף רב עוצמה, אז אם אותו בן אדם שהפך לליץ' בא לפה, אז כנראה שמה שהוא מחפש א' מאוד מאוד חשוב לו, או מאוד מאוד או מרכיב מאוד מאוד חזק למה שהוא מנסה לעשות, וזה כנראה קשור להערכת חיים, חייל מוות, משהו כזה. הבנתי, אוקיי, בסדר גמור. אז אברוס, תן לי קצת זמן, אני אנסה להתפלל ולקוות שהתשובה תגיע מלמעלה. תודה רבה. כמובן. אוקיי, אז ברגע שאברוס הולך, רגנר יישב על הרצפה, יעצום את העיניים, יישא תפילה, ובואו נראה אם שאלה שמיים יפתחו. וגלגל קופמאה. אוקיי. אוקיי. בואו נראה. באמת בואו נראה אם יש את זה בספיישל פיט, ואז אפשר לעשות משם. אליו כבר אמר משהו למישהו? ש... אין קול ואין עונה. מה? למען פה באמת נבדוק איך זה מוגדר אצלך, אולי אפשר להפוך את זה לכפתור. Divine Intervention, שימוש אחד. הנה, אפשר לגלגל את זה. כן, אתה פשוט צריך לחוס את זה, זה damage formula, אבל הוא ייתן לך את זה. No. Not today. כן, לא היום. Computer says no. עשית עצמך 51 נזק. לא! Why more than have you betrayed me? וואי, זה באמת רעיון מעניין של אתה יכול לגלגל את הקובייה הזאתי, אבל אם אתה מחטיא את הטווח הנכון, אתה חוטף את זה כנזק. כן, לא. לא, לא, זה... על 100 נזק זה קצת... כן. מורדין אומר די. כזה, מורדין כזה לא. לא. אתה מתקשר אליו כל כך הרבה, שהוא פשוט ככה לוקח לטלפון, מרים אותו ותורק כל כך חזק את השפטה, you die from the shock. שהוא תורק את זה עליך. כי אתה רואה שפורפרת נופלת עליך. סליחה, רק התנתק לי, מה פספסתי? ניסיתי ל... שיחת לילה. כן, שיחת לילה. אברוס דיבר איתי על הליץ', ניסיתי להתקשר ל-to God, God didn't care, ועכשיו אמורים לעשות long rest, אלא אם כן יש עוד משהו. אז פרסו לונג רסט. מה עוד משהו פעם ראשונה? יאללה. אני עשיתי. אוקיי. אז יאללה. מה אתם רוצים לעשות ב-12?
לא, הנה, רס. אה, כן, ואני כן אציין שבלילה ההר מרמר קצת לעצמו, אבל שום דבר לא נפל והתרסק. אני מניח אז שמה שאמרנו, לא? ששיר ודסטיני ילכו לשוק, ואברוס, רגנר וסם ילכו למקדש. יאללה. אגב, אברוס, אני אצטרך כסף להסיע את סם, הוא נוסע כאן רק בקרקרות. כשאתם יוצאים החוצה, שסם עדיין יושב שם בחוץ, הוא לא נראה כאילו שינה תנוחה, אבל הראש שלו עדיין ככה מסתכל מסביב על כל מיני דברים שזזים, על ציפורים, על חתולים. אתם רואים שהמבנה החיצוני שלו, השריון שלו, רטוב. על חלקים ממנו יש פשוט קקי של יונים, ועל הראש שלו יש זר פחים. או, וואו. טוב, סם, אתה בסדר? כן, מה עושים? שיר מגילה לפרזנטיישן על הבוקר. יאללה, בואי דסטיני. תגידו, איפה פארטי פאנדס שמורים? כנראה בטרלו. איך קורא? זה טרלו. אתם יכולים להעביר את זה כמו אתם רוצים. טוב, אז אלם, אתה יכול להוציא משם שני גולד שאני אחזיר לעצמי על הנסיעה שלו בקרקרה פלוס? גולד שלמים? כמה כסף יש לרגנר על עצמו? אין לו הרבה, יש לו... אין לו כמעט כלום, אני אגיד. אני רואה פה 45 ג'יפי. כן, תקשיב. היה לו 45, ואז הורדתי לו עכשיו שניים. תוסיף לרגנר 100 לחשבון ואני מוריד 100 משם. אחלה, אוקיי. זה כמו אתה הולך... תחשב, אתה הולך לכספומט כדי למשוך שנקל? תשמע, שני גולד זה יקר. כן, בסדר, אבל לא כשאנחנו מוצאים בזה שלנו. לא, לא, עכשיו זה בסדר, עכשיו יש לי ב-43. פגשתי בביוב כמה ווירץ שאמרו שהם יכווינו אותי למחרים. Welcome to the party. אוקיי, אז תנו לי שני גלגולי חיפוש דברים. יאללה, זה די 20 פלוס רמה. כן. עכשיו אנחנו נדע מה הרמה שלה. די 21 אמר? כן, די 20 פלוס הרמה. פלוס הדרגה שלך. איך אני כותבת פה גלגול? סלאש אר. כן, סלאש אר. רווח 1 די 20 פלוס. סבבה. כן, זה שם אותנו בעוד 41. אז 161. אוקיי. זה... אני חושבת שמחר נמצא את זה. זהו, זה אבסטרקטי של כל הדברים שאתם עושים בדרך, אבל you're getting close. מעולה. בינתיים רגנר, סם ואברוס בדרים משין. אוקיי. אז אני רוצה לראות את ה-GM Notes שכתבתי לרינר. אהה, הנה זה. וסם, שיש לו אינטליג'נס סבבה, הוא יגלגל את האינטליג'נס שלו. אביליטי צ'ק. נורמל. נייס. ולכן העזרה שלו שווה עוד קוף 6 בשביל רינר. נייס. אוקיי, מגניב, ומשום מה אני לא מוצא את זה, אז אני אוריד כרגע איזה משהו, אבל בגדול אני מכין enhance ability להיום, כי זה נדרש. זה פעולה שלקחת כל היום, זה לא שעה כמו קודם. הבנתי, אוקיי, אז לא משנה. אז מה אמורים לגלגל investigation? את הסמית' טולס שלך. סמית' טולס אינטליג'נט? כן. אוקיי. כי סבבה. אז רגע. הסמית' טולס, יש לי אותו בדין די ביונד עם הזה. אז אני פשוט אגלגל את זה. זה פלוס 9. אז אני אגלגל רגיל פלוס 9. רגע, אבל... אני בטוח שאני יכול להמציא לך את זה פה גם. אבל תמשיך. אוקיי, אז 1d20 פלוס 1d6, נכון? כן, פלוס האינטליג'נס שלך, פלוס האינטליג'נס. כן, פלוס 9.
אני לא רואה שיש לך בכלל סט של סמית' טולס. וואו, זה נמוך. זה נמוך? זה נמוך יחסית ל-D20 ו-D6, אבל שום. D6 יצא סבבה. מה אתה אומר שאין לי סמית' טולס? 10 ו-6 זה גלגולים. אני לא רואה סמית' טולס באינבנטורי שלך. אבל יש לי פרופישנסי בזה. כן, השאלה אם קנית את הכלים. כמה הם עולים? 25? בשביל הכלים וזהו. כן. כמה הם עולים? 25, נכון? אוף, כמה זה עלה. סמית' טולס. נבדוק את זה. 20. אוקיי, אני אקנה סמית' טולס. סמית' טולס. ומכיוון שאנחנו עושים את זה בעיקר עם אינטליגנציה, אז אני אכוון את זה לאינטליגנציה. Okay. It is an artisan tool, which is smith tools. Does not require attunement. You are proficient based on intelligence. וזהו. עכשיו, נעבוד פעם הבאה. 25. תרשום לעצמך הצלחה אחת. Okay. אגב, אני חושב שאני כן רואה כאן, אבל לא משנה. אוקיי, אני רוצה לרשום הצלחה. רגע, אמרנו שאברוס גם הולך לשם? אם אתה מדבר, אני לא שומע אותך. אברוס ננסה להבין את הצד הקסום. קודם כל, אברוס מתישהו בבוקר יעשה סקריינג. ברח לי השם שלו, אבל נעסק עם זה אחר כך. ברח לי השם של הגמד פשוט. גמד או הציל שהצלנו? לא הציל שהצלנו, הגמד שהלך יותר למטה. פואד. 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 כן, אז אברוס מתי שהשקעה עליו. אתה יכול לשכוח כזה שם. מתי שהיום בבוקר אברוס יעשה עליו סקאי, בכל מזה אברוס יעזור מהצד הקסום. קסם ו... אוקיי, דבר ראשון, שלח לי את סקריינג כדי שאני אראה בדיוק, אני לא יודע איזה וויזדם סייב. כן, זה wisdom save. אבל שלח לי זה גם שנראה את הפרמטרים המדויקים. אני חושב שה-UI עבר שיפור. אוהב את הדבר החדש. קריינג. קריינג. קריינג? קריינג. אוקיי. אז בלה בלה בלה, סינג, אני מאמין שזה יותר כיף אם אתה גם רואה וגם שומע. Wisdom saving throw, ה-DC שלך הוא 16, נכון? 17. Wisdom save. אני מכיר אותו. Wisdom save רגיל. 17. Technically you've met the target. כן. מה זה מת? אני מכיר אותו... כמה ימים. ימים הפוך, כן. יומיים בערך. בסדר. אולי שבוע, אולי. אבל אין לך שום דבר שלו, אז כן. אוקיי, כמה זמן זה מחזיק? 10 דקות? כן. Sensor moves with the target. אוקיי, אז מה שאתה רואה, יודע מה? חכה רגע עם זה. כן, אמרתי זה אחרי ה... אנחנו נסיים עם זה, כי כבר... תתחיל להיות מאוחר. אז אתה, בזמן שאתה, אז בואו נעשה את זה אחרי הכל. אתה הולך בבוקר עם סאם ורגנר, והם ביחד עובדים ככה על המכונה, הם מפרקים כמה חלקים, מחליפים, בסוף יש פשוט פיזור של חלקים לא נחוצים על הרצפה, חלק מזה קצת ניקיתם יותר. אתה מוצא שם אחד מהדברים שנזרקים הצידה זה משהו שנראה כמו גביש, רק muted, כאילו כל הצבע נשאב ממנו, ואני חושב שזה יהיה כנראה רגע שיגיד לך שזה המקור כוח, פשוט צריך משהו להחליף אותו מתישהו, או איכשהו להטעין את זה. אבל אתה לא ממש יכול לעזור להם בחלק הזה, זה עיקר עניין של המנגנון הפנימי ואיך זה עובד, ותוך כדי שהם גם לומדים אותו. בערב, פשוט כולכם השקעתם את כל היום. אז בערב
על השולחן בקומה השנייה, אם אנשים אחרים רוצים גם לצפות בעבר שהוא עושה את זה, משתמש בסקריינג סנסור שלו, ומבחוץ אני נראה כאילו כזה, אוקיי? וכזה, כשאתה נשאב לתוך הסנסור, ומה שאתה רואה זה סוג של מצלמת third person מאחורה על הגב של טוואד. זה קצת נמוך יותר ממה שאתה רגיל, כי הוא גמד, אבל אתה רואה אותו ככה עם הפטיש שלו בתוך מסדרון שנראה כאילו בנוי מלבנים. אתה לא רואה צבע, אתה רואה דארק ויז'ן, נכון? זה הראייה שלך? כן. כן, זה פשוט הראייה שלך אם אני לא טועה. אז אתה רואה בדארק ויז'ן, אתה רואה בלי צבע, ויותר מזה שאתה רואה בלי צבע, זה... דברים שהיית מצפה שיהיה להם צבע ולכן יחשבו לך בראיית דארק ויז'ן כעם צבע יותר עמוק, נראים דהויים. זאת אומרת, הוא מגיע לאיזשהו דלת שנראה כאילו עשויה מעץ, אבל העץ גם כאילו נשאב לו הצבע. והוא ככה ניגש עם הפטיש, ככה מקשיב לדלת, וכשהוא מרגיש שזה בסדר, הוא פותח אותה ממש ממש בזהירות פנימה. ואתה רואה, לפחות 10 פיט קדימה, הרצפה מכוסה בעץ. פשוט ערימות על גבי ערימות של עץ, וכשהוא מתחיל להתקדם אתה רואה שהוא דורך בזהירות כאן, ממש ככה מניח את הרגל בזהירות כדי שבדי שלא נשמע כלום, לא נשמע שום דבר, ואז מניח את הדרך עוד צד, ולאט לאט אתה קולט שהוא תכלס הולך על ערימה של ארונות קבורה. שפשוט אחד על השני, מכסים את החדר הזה שאתה לא מסוגל לראות את ה... סוף שלו בסרפית, אבל הוא הולך לאיזשהו כיוון עד שהוא נעמד מעל איזשהו ארון קבורה שתחיל למעלה, הוא פשוט ככה עומד בקצה שלו עם הפטיש מוכן, והוא פשוט תופס את המכסה של הארון, קורע אותו, ואתה רואה שבפנים יש מה שנראה כמו ערפד. דמות חיוורת, דמות אנושית חיוורת, אבל מיינג'י, ביגוד קרוע, לא מטפלת בעצמה, עיניים שקועות, וכשהיא פתחת הפה בהפתעה אז אפשר לראות את הניבים ואת את כל השיניים בולטות, אבל עושה פשוט קראנץ' עם הפטיש על הראש שלה ושפק, שפק, שפק, והוא כזה מתנשם, ואז הוא מסתכל שמאלה וכזה, שט, ופשוט משהו מהצד קופץ עליו ומושך אותו הצד לכיוון הצד של החדר, ואתה שומע את הקריסה אל תוך הארונות קבורה כשהוא מתחיל להיאבק בדבר הזה ולהרביץ לו, וזה לוקח לו איזה דקה. רול דמת רול! וזהו לבינתיים. מה שתיארת נשמע כמו לראות חבר משחק בדארק סול. בדיוק, אתה מבין? בגלל זה צעקתי רול, עכשיו הבנתי. כן, אבל אתה רואה אותו ככה נאבק לדבר הזה כזה, וכזה מנסה להביא את הפטיש שלו ולדחוף את היד המשולשת שלו לתוך הפה הזה כדי שלא ינשך, ונאבק בעוד ערפד. תוך כדי אברוס מתאר את זה כזה... כמו משחק כדורגל, פוטבול כזה. והוא מכניס לו את הפטיש לפרצוף. אבל נראה שהאויב שלנו לא וטרן. הוא דועץ את הניבים. למה באמת, אתה משאיר ריכוז למשך 10 דקות, אז תוך דקה בערך הוא מצליח באמת להשתלט על העניין ולהחזיק את הארפד בצד ופשוט להמשיך לשבור לו את הראש עוד קצת. עד שהוא רגע מסיים, מוכן שעוד אחד יקפוץ עליו, וכשזה לא קורה אז הוא מתיישב לרגע, מנקה את הזיעה ושולף משהו לכרסם. פשוט מתיישב לאחד הארונות קבורה ומתחיל לכרסם משהו. אוקיי, תספר להם, תספר לה, מה דעתך על הערפדים? ערפדים? ערפדים רע, ערפדים להרוג. לא סיכמנו את העניין הזה? יש לכם רשימה ארוכה של מפלצות שאתם רוצים לשאול את דעתי עליהם? לא עניין של זה, אלא יותר עניין של התמודדת עם אחד,
כזה, ערפדים, צ'ק, דראו, צ'ק, ביהולדרס, צ'ק. כאילו, יש לך ניסיון איתם? לא היה לנו הרבה ניסיון. רגנר, יש לך דברים נגד יצורים כאלה? נגד ערפדים? כן. אתה לא זוכר שרגנר קרא למורדין להרוג את הערפד הזה? נלחדת באחד. רגנר טיפל בו. כן, ובסוף הוא הפך לאשן ולא ידענו מה לעשות, ובסוף קראנו למורדין, התקשרנו והרמנו טלפון להורה ואמרנו... זהו, אז... ואמרנו, אבא הוא הרביץ לי. כן. אז האם אנחנו, אולי עכשיו זה הזדמנות להתכונן מראש אולי לקרב הזה? וואו, לא חשבתי על זה. סוואד הוא ממש מסייר קדימה בשבילכם. כן, זה הסיבה שרציתי את זה, אז... הוא הסקאוט של הסקאוטים. דסטיני כזה, רגע, למה אני איתם? כאילו, בבקאמפ, למה אני לא עם טוואד? קדימה! רגע, אז דסטיני, את יודעת איך להתמודד עם ערפדים? אין לי יכולות מיוחדות כמו שיש לכהן, אבל הם סובלים ממני קצת יותר. תרגיש חופשי לגלגל ריליג'ן עם אקספרטיז, you're a freaking paladin. למען האמת, עם קוף 6, כי יש לך יותר בונוס, יש לך יותר יתרונות על זה ממה שהם יודעים. זה גם יותר קוף 20. ממש טוב בריליג'ן. שיר תספק תיאור מאוד מאוד אפי על איך מורדין חיסל את הערפד הקודם. זה נכון, יש סיפור נהדר עליהם. אבל יש לך גם פלוס 5 ריליג'ן. יש 16 בסך הכל. כן, אני נוריד את הקונצנטריישן הזה שלא אמור להיות פה. אמרתי, תוריד את הקונצנטריישן, לא אמור להיות פה. כן, מה שאתה יודעת על הפדים זה כנראה מה שלימדו אותך בסמינריונים, אני לא יודע אם נפצה לך לטפל באחד באופן אישי, אבל הם לא אוהבים שמש, הם בדרך כלל לא אוהבים מים זרמים, הם נוטים להתחדש, הם הולכים על קירות, ובדרך כלל כשהורגים, אם ערפד רציני, אי אפשר להרוג בקרב, צריך לתפוס אותו כשהוא פגיע ולתקוע לו יותר בלב. כן, אתם יודעים, כל הבייסיקס. אוקיי, ספרי לי. אז הם לא אוהבים אור, הם צריך מה, לפודד אותם קרב, יתד מעץ, מים זורמים, אתם יודעים, כל יתד האנשים. יתד מעץ? רגע, מה זאת אומרת יתד מעץ? מה? גם התכת כנראה מעץ. תעבוד. אוקיי, מה אני עושה עם יתד? טאב. למה שאני לא עושה את זה עם החרב שלי? את יכולה לעשות את זה גם עם החרב. להקל על זה שזה לא יפעל. משהו לגבי זה שזה משהו אורגני וחי, על מת. על מת, הם לא אוהבים אור, הם לא אוהבים קרינה, כל מה שטוב. אז צריך לתקור אותה עם משהו חי בלב. עם משהו חי? אומרת? What? וזהו, אני חושב שאת גם יודעת מיוחד שכנראה... חלק מההכשרה היה Vampires are not to be trifled with. הם בדרך כלל חכמים יותר ממה שהם נראים, זריזים יותר ממה שהם נראים, מתוחכמים, מתחמנים, ובמיוחד שנלחמים איתם במגרש הבית. נכון, צריך להיזהר איתם. לא יצא לי להתנסות בקרב עם מרפד, אבל... כמה קשה זה יכול להיות כשיש לנו כאן כהן הגדול ואני יכולה לעזור קצת. תראי, כולנו יש מוטיבים דתיים. אגב, אתם דתיים. כן. כאילו אברוס כזה, כאילו חושף כזה את הסימן של הרייבן קווין שיש לו פה. השריון אדמנטאית של שיר והמגן שלה מכוסים בסמלים קדושים של מלכת האור. אני מתפלא ששיר עדיין לא הראתה לדסטיני את הלשון שלה. אין סיבה. אני אפילו הייתי חושב שמבחינת מאיפה שדסטיני מגיעה ומהתרבות שלה, הרייבן קווין יש לה את הכבוד שלה, אבל היא סוג של הבן דוד הגותי שלא מזמינים למסיבות. אז שיר מלאה בסמלים שלה, בשריון והמגן.
אם מדי פעם כשהיא מדברת, אם את מבחינה במשהו מוזר, אז אולי את מבחינה בזה. תלוי כמה את יכולת ההבחנה שלך, את רוצה שהיא תהיה טובה. במה היא מבחינה? יש לה סרטינל שילד אז. יש לשיר על הלשון את הסמל של מלכת האורבים שמוטבע בצורה קדושה. אה. בהחלט מרשים הסמל הזה. כן, אז אני בגדול שליחה של אלה, רגנר הוא באמת יכול לדבר עם מורדין, שזה גם מרשים. אני יכולה לדבר איתה רק פנים אל פנים, הוא יכול לדבר איתו מכאן, שזה יותר מגניב. הוא התקשר אליו להרוג אכפד. הם מבלים אחר כך ב... call dial E for exorcism. אם יש לך דרך למצוא שם של פלנר, אני אשמח לדעת. אה כן, את מכירה פלנרים? זה סבא שלי, אני מחפש את השם שלו כדי לזמן אותו. האם אני מכירה פלנרים באיזושהי צורה? אני לא חושב שיצא לך... אוקיי, למה מתכוונים? אני מכיר פלנטר, השאלה היא למה מתכוונים פה. לא, לסבא של שיר, לא, לכל מלאך, לכל מלאך. שאנחנו נוכל לזמן כדי אחר כך לגלות את השם של אבא של סבא של שיר. את לא מכירה מלאכים באופן אישי, אבל את כן יודעת שהכוח שלך מגיע מאלה. שהכוח שלי מגיע מאלה. כן. You sworn oath. גם אני. אלה את משרתת. זקרנות. זה הסמל עם הכוכב ועם שמונה צדדים של מיסטרה. האמת זה טוב שאת זה, כי שכחנו לספר לך ואנחנו לא מקבלים את האיסטים לקבוצה. לא מקבלים מה? את האיסטים. דמויות שאינן דתיות. כופרים? גם לי יש קשר קרוב איתה, בוא נגיד שחלק מהכוחות שלי הגיעו בזכות... איזשהו הסכם שעשיתי איתה. מיסטרה? אז גם מה דיברתי עם האלה? את מכירה את צל? צל? לא. רגע, אז גם מה דיברתי עם האלה שלך? לא באופן ישיר. לא פנים על פנים. אני רוצה לומר לך שזה הרבה יותר פשוט שנמצאת באותו מישור שאת נמצאת בו. אולי יום אחד... עכשיו ללכת לבקר אותה שם? מה? חשבת לבקר אותה שם? במישור שלה. אני לא חושבת שיש לי מה לחפש שם. אני גם יכולה לתקשר איתה מכאן. אתם אוהבים לטייל בין מישורים? כאילו שנינו, אני ושיר. אז מה המישור הזה? אז מאיפה אתם? They're aliens! Shadowfell. אז אתם... אתם לא רעים, אתם לא אורגים בשביל הכיף, כל ה... לא, אבל יש לי סמכות להעביר את הנשמה שלך לנהר הנשמות במסלול הרגיל, כדי שתוכלי להתמיין למישור הנכון אחרי המעלה. אני הורג אנשים שמגיע להם. כמו נקרומנסרים, מחללים את הגופות והנשמות של אנשים. אוקיי, אז אתם רוצחים בשם האלה שלכם, זה מאוד מעניין, אני משתבלת לרפא. זה לא רוצחים אלה מפלצות, כן? אין להם זכויות. היי, רגנר, מה זה הדברים האלה? ואני לא הורגת בשם האלה שלי, אני פשוט, אם מישהו מת, אני כבר מדריכת הנשמה הזה. סתם, אני בכלל לא שם, תתעלמו ממני, אני עדיין... חלק מהעבודה זה לוודא שאף אחד לא גונב נשמות, או כמו השסטנים עושים, או... סותם... נשמות צריכות להמשיך במסע המתאים, ואם מישהו מפריע, מונע, או... יותר משתמש מחלל את הגופות שלהם למטב הנבזיות. אני לא רואה סיבה למה שהוא לא ימות. הגישה שלכם קצת אלימה, אבל אני יכולה להבין. זה נובע, לפעמים אין ברירה.
לאברוס יש היסטוריה, אני בטוח כשתכירי אותו יותר תלמדי עליה. אוקיי. אתה בחור מעניין, אבל. גם מה? וואה. רגע, אז ספרי לנו על אבירי הכסף. אני נולדתי וגדלתי בסילבר אימון. אוקיי, לא הייתי בטוחה. זה לא עיר אלפית? כן. זה עיר ש... אני לא יודע איך אברוס ידע את זה, אבל כן, זאת עיר שהיא ברובה אלפית. לא, כן, זה אלון של אברוס. האמת, יש סיכוי שרגנר עבר לשם, כי זה בדרך ממיפריל הול לווטרדיפ, אז... אוקיי. פלוס מינוס, כאילו בדרכים הראשיות. אז נולדתי וגדלתי שם, ו... אני ראיתי אותם שומרים על העיר מפני פצות, כל מי שבא לתקוע, ו... החלטתי שאני רוצה להצטרף אליהם. אני חושבת שהעבודה שהם עושים היא חשובה. ולמה החלטת להגיע אל המקום? כאילו זה... קימי. מהעבודה שלהם. לצאת מהתפקיד לזמן מסוים, אני צריכה... לעשות כמה דברים מרשימים, ואני אוכל לחזור. הבנתי. לא, אני לא שואל, כי כאילו את לא חייבת עכשיו לחשוף את סיפור החיים שלך. הכל בסדר. אנחנו פשוט... אנחנו קבוצה שמעריכה כנות. ואנחנו פשוט רוצים להבין שהמטרות שלך לא באיזשהו שלב התנגשויים שלנו. זה הכל. האם אנחנו מדברים על כנות... אני צריכה לעשות משהו מרשים כדי להוכיח את היכולות שלי, כדי להתקבל בחזרה לתפקיד שממנו עיפו אותי. ואני מאוד מקווה שאתם באמת עושים דברים מעניינים, כי עד כמה שזה נראה... כאילו אתם יושבים פה בעיר, עושים... לא, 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 אתם שוכים מישהו אחר לעשות את העבודה בשבילכם. זה קצת מוכזבת. אברוס, תחשו נהיה את הבור. שור. ושיר מוצאת שם קופסה שיש בבור תחת, ליד הקופסה היא מוציאה גם מין חבית קטנה מלאה במלח. אוקיי, את רוצה הוכחה לזה, להוכחה לחיסולים הגדולים שלנו? אוקיי. או בוי. ושיר מוציאה דבר ראשון מתוך חבית עם המלח את הראש של האיליטיד הענק. זה האחרון שנפגשנו בו. ומתחילה להוציא ראש מהזה, איזה קצת כמה אומבר אולקים קטנים שפגשנו בדרך. בואו נראה. אני די בטוח שמתישהו רגנר ייקח את הדבר הזה ויזרוק אותו לפח. אנחנו מטיילים בבור הזה, אנחנו לא מסתובבים בגופות האלה כל הזמן בזמן שאנחנו מטיילים איתם. הם מחוזקים בלחש משמר והם מיובשו במלח וזה תקין. נכון, אברוס וזה דאגו ללחש משמר ו... אוקיי, אנחנו... זה יהיה קטן יותר, ויהיה יותר קל לסחוב. טוב, אנחנו נענה על זה שיחה. כן, זה קהל הבש וזה מוירה למהתלמידים של אלסטר, זו הייתה סטלה, היא הייתה נקרומנסרית שאברוס חיסל בלהבות. זה... הנה זאתי... אברוס לא זה שירה את הפיירבול. קרול. אבל בסדר. זה ראש לדוגמה של מנהיגת שבט דראוגרים שבגדו בנו אחרי שעשינו איתם הסכם ועזרנו להם. הם פשוט באו לתקוף אותנו בזמן שישנו. תצוגת גופות מעניינת. זה רק הראשים, את הגופות השארתי שם, אין סיבה לקחת. אם את רוצה, תפסנו גם בהיר. לא, לא, את יכולה לשמור את זה שם. האמת שאמרתם שאתם עוזרים למתים להגיע ליעד, לא ציפיתי שתשמרו חתיכות מהם. לא, זה הוכחה למקרים כאלה ולמקרים שצריך להפחיד אנשים. אהה. כן. זה דרך גם להראות שאנחנו
יודעים לעשות את העבודה שלנו, ואנחנו מאוד מאוד יעילים בה, ומאוד אכזריים בה. כן, תחשבי, בואי נגיד שאנחנו מדברים עם עוד אחד מהתלמידים המקורים של אלסטר, והוא לא רוצה לפתור את זה בצורה דיפלומטית, אנחנו רואים להשליך לרצפה מולו את הראשים של התלמידים שלמדו איתו, ולומר לו, הם החליטו להיות אלימים, אתה רוצה גם ככה? וזה יכול לשכנע אותו, לא לפעול באלימות. אוקיי, לפגוש תלמיד של אליסטר ולחצל אותו, זה יכול להיות ממש נחמד. זה הרשים את... ונחשבית בינתיים אנחנו צדים עוני, שנוראים שרופים אנשים חלומות. גם רופא. כמה אנשים את יכולה לפגוש שפגשו עוני? וחיסלו אותו בחלומות? כן. יראה טוב בקורות חיים. אל תדאגי, אנחנו... זרח לבנות קורות חדשים. אפילו אפשר לקחת, אם את רוצה, אישור חתום מכהן נחשב מאוד של מורדין כנראה, אם הוא יסכים לזה, שבאמת זה קרה. מורדין זה נחמד, אבל... כן, אבל זה אומר שיש לו אמינות. מורדין זה סבבה כזה? I mean, I've seen better gods, come on, but... אז הכהן של מיסטרה יכול להיות קצת יותר טוב, אבל אנחנו נסתפק גם במורד. יש פה לשליטה של המקום יש קשר פה למיסטרה, אמרה לנו. כן, אנחנו גם קרובים, כאילו, הוא עבודה גם בשביל... וואו, איך קוראים לה? מוח שלי לא עובד היום. לשליטה של איר סילברהנד? מה שאומרי שכן. אבל אין לי אינטרנט מספיק מהיר כדי לחפש ולבדוק. מה השאלה? השליטה של העיר סילברהנד? כן, האופן לורד היא לירל סילברהנד. כן, לירל, זה השאלה. כן, אתם יודעים מה? זה גם בשבילה. גלגלו היסטוריה. היא לא האחות של השליטה של העיר שלה. גלגלו היסטוריה. היסטוריה, בוא נעשה היסטוריה. היסטורי. נורמל. אבל אני מניח שהיא אמורה לזהות את האחות של השליטה של העיר שלה. אני חושב שדסני לא צריכה לגלגל לזה בכלל. רגנר רוצן? אני לא שם. אתה לא שם. אני היחיד שאשכרה עובד על המכונה שהם רצו. זה בערב, שכולנו התאספנו. כן, בערב, שכולנו חוזרים. זה בערב. שור, היסטורי? בוא נעשה את זה. Let's do it. בגלל זה מצחיק שהיא צוחקת על מורדין בפני הכהן של מורדין. כן, רגע, אז אתה, אשכרה אמרת את זה? מורדין זה נחמד. כן, היא סוג של אמרה את זה. אוקיי, מבחינת אברוס ושיר זה כזה, כן, לירל סילברהנד, משהו סילברהנד, משהו מיסטרה, לא יותר מדי מתחבר לכם. לרגנר it clicks ברגע שהוא שומע את השם סילברהנד שכן, איפשהו למדת את זה שסילברהנד זה השם משפחה של שבע אחיות שנקראות בשם החיבה The Blessed Sisters of Mistra ושבע אחיות שהן סוג של כל אחת מהן היא סוג של אבטר של מיסטרה על פני פיירון ויש להם כוחות קסם אדירים בגלל זה אני לא בטוח אם אני אישית לא בטוח אם כולן אבל אני חושב שלפחות לירל שולט על עיר והם בדרך כלל הם בדרך כלל סבבה זאת אומרת שהן פועלות לטוב, הן לא משתמשות בכוח שלהן לרעה, ומיסטרה מנחה אותן. אלא את הקסם הטובה. קודם כל, אז רגנר ישתף אתכם במידע הזה. דבר שני, הוא יגיד, ואת אומרת מורדין הוא סבבה? את יודעת בכלל מי זה האל הזה שאת ככה מדברת? הוא אל היצירה, הוא אל הטוב, הוא אל עוצמתי. את תהיי חכמה אם תדברי אליו בכבוד הראוי. לא הייתה לי כוונה שלא לכבד את האל שלך. אבל אלת הקסם הטהור מול אל היצירה. הגמדי.
לא, זה לא יצירה באופן כללי, אני מאמין. לא רק הגמדי, הוא אחד מהאלים שיצר את העולם, הוא אלה יצירה. יש יותר מאל יצירה אחד. כן, אבל הוא אלה יצירה העליון. הוא היצרן הראשי. היצרן הראשי. אז ככה, באימוס ותיאמת הם חלק מאוד מרכזי ביצירת העולם. כן, ועדיין, העולם נוצר בכבשן של מורדין, הוא זה שחישל את העולם לפי האמונה הגמדית. נכון. והיא מה שקובעת, בתכלס. תשאל דורגרדים שגידו שאל שלהם דווקא יצר את העולם. אתה לא תשאל דורגרדים כי הם לא יהיו חיים בשביל להספיק לשאול אותם דברים. דרך אגב, מה הרגשה שלך לגבי דורגרדים? הם רעים? להרוג אותם? הם רושעים. את אמרת את זה בשאלה. לא, הם רעים וצריך להשמיד אותם. הם טעות היסטורית והם קטם על ההיסטוריה הגמדית. רוב אלה שראיתי נראו כמו סתם גמדים שהתעללו בהם לרוב. אל תטעי בזה שיר, כי מראה עיניים יכול להטעות. הם גזע שנוצר בשל חמדנות ויוהרה, והם נולדו בחטא והם יגאלו במותם. ובכל מקרה, אני נגד כל המפלצות הרעות, אני רואה מפלצת רעה, אני מזהה שהיא רעה, אני מחסלת אותה, זה כל כך פשוט. אתה אומר שאת נגד הרעה, כאילו, סיים. אני נגד הרעה. אתה אומר שאת נגד כל מה שרע ובעד כל מה שטוב. כן, זה מאוד שחור ולבן. בכל מקרה, כמו שאמרתי, תהיה חכמה לזכור את מקומו. ורציתי לדבר איתכם כבר כמה זמן בנוגע לראשים הזה. הדבר הזה צריך ללכת, זה... אין לי אפילו מילים לתאר את זה, זה זוועתי, זה... לא קדוש, זה לשמור... גולגלות? בצורה הכי בסיסית, דוד, it's just gross. Yes, and it's basically just gross. אתה מבין בדיוק את המטרה, איזה יופי. אני מבין את המטרה, אני לא מסכים איתה, אני חושב שהאם את משתמשת בכלים האלה, את בעצם יורדת לרמה של היצורים האלה. את מבינה? את צריכה להיות ברמה רוחנית גבוהה יותר, ואת צריכה להרחיק את עצמך מהדבר הזה. לא צריך לבצע את העבודה שלי. אמרי לי, שיר, קודם כל אין דבר כזה טהור מדי ותמיד יש לכולנו לאן לעלות, גם לי יש עוד דרגות יותר גבוהות בקדושה להגיע אליהן, ואני מאמין שאני אגיע אליהן, אני מקווה לפחות, אבל לכולנו תמיד יש לאן להשתפר. ושיר, זה לא התפקיד שלך להסתובב עם גולגלות, אוקיי, את מאמינה בלת הרובים, נכון? נו. אז מה היא אומרת על להסתובב עם... אוקיי, שיר כזה מנער את הראש של מוהר על, אתה רואה את זה? זה כלום, הנשמה כבר המשיכה, זה לא משנה שזה אצלי כאן. אוקיי. זהו, אני רק רוצה להצטער שבמיוחד עכשיו, הראש של מוהר על נראה כמו בלוב, שאולי איכשהו אפשר לקרוא לו, היה לקרוא לו ראש בעבר, אבל כרגע הוא נראה כמו עוגת גלידה שנשארה בחוץ יותר מדי זמן. שכן שימרנו את הראש וקיבצנו אותו. עדיין. זה מחריד. אוקיי. אוקיי. לא, אולי הראש הזה לא. שום דבר מזה לא. שיר. שיר, אני... תראי, את חברה. שלא נחשפת את הראשים של הקוסם הראשון, מקומה שלוש. יש אותו, יש אותו שם. שיר, שיר, הגמד פשוט עולה עם ה... עם המטטה לגובה של העיניים. אנחנו אומרים שזה לא מאוד גבוה, אבל הוא עדיין עולה. הוא תופס לך ככה, תקשיבי. את חברה חשובה כאן בקבוצה, אבל אני מרגיש שמישהו צריך לעשות את זה. הוא נותן לך כפה. שיר, צי מזה. למען עוד, אם אתה מוציא את הראש של השף של הראשון שנלחמתם בו בקומה... פשוט שתיים, לא שלוש. לא שלוש. שתיים. אז הוא דווקא נראה כמו בן אדם רגיל, פשוט ראש של בן אדם רגיל, רק אין לו כמעט בשר, זה אור ועצמות. וההבעה שלו היא של כנראה יצור שבילה בפנדמוניום יותר זמן ממה שמומלץ. כן, שיר, אני מבקש... משהו מוזר בראש של מוירל מזה שהוא מרכיב בניגוד לכל השאר.
אוקיי, בואי נוציא את הדברים האלה, נקבור אותם בערימה גדולה או נשרוף את הדבר הזה. באמת, אנחנו צריכים, אם את תסתובבים עם הדברים האלה, יחשבו בסופו של דבר שאת היצור המרושע שמסתובב עם כל הגולגלות האלה. את מבינה, זה משפיע על איך שהסביבה רואה אותך, זה משפיע על זה איך שכולם רואים אותך, כולם חושבים שזה מוזר. זה שעושים אותם שצריך את זה, זה נמצא קבור בתוך ארגז. שיר, יש לך כאן כל כך הרבה ראשים, אבל את לא משתמשת בראש שלך, אוקיי? באמת. You're so many heads, why do you need so many heads? משתמשת בהם. אם יש ראש את לא משתמשת בו, זרקי אותו. טוב, בסדר, אני אשים את זה, אני... תשמחי עליי, את לא צריכה את זה, את לא צריכה את זה בשביל להיות מאיימת. את מספיק מאיימת גם בלי זה. And besides, we have this. That's me. ושיר באה להתווכח עם הטיעון הזה. ובאה להוציא מילה ו... עוד מילה, אבל עוצרת עצמה. אומרת לו, אוף! ופשוט לוקחת את המציאה משם בקושי את הארגז עם הראשים ואומר בסדר, אני אפטר מזה אחר כך והולכת לשים את זה בינתיים בחדר שלה, הבנתי אותך. ברוך מורדין. אוקיי. אני חושב שזה זמן טוב לסיים. יותר מזה, אז ככה, רואים את סטרנגדר כזה, ברוך מורדין, ואז אנחנו רואים את שיר פשוט ככה עולה עם הארגז שלה מעלה המדרגות כזה, אוף, נו, להם חייבים להיות דווקא כזה, וככה רואים את הכי דוחף את זה מתחת למיטה של זה. היא בעיקר עצמנית על זה שרגנר צודק. טוב, אוקיי. יופי, אני שמח שעשינו את זה. אבל אני צריך להשאיר את הבור להתאוורר. אה ביי. זה לא היה מריח מאוד טוב. דרך אגב, המיטה שלך זה המיטה העליונה בבור. אגב, רק תחשבו על זה, כמה אנשים העברנו כאן בפורטבל הול וכולם רטו. כאילו הפורטבל מריח מגופות. וכל בוקר שיר כל ערב וכל בוקר שיר עוברת על כל הבור עם פרזנטיישן, פותחת קופסאות ולקה בפנים דבר דבר. פעמיים ביום, בוקר וערב. בסדר, היו את האנשים שעברו והם עברו בלילה לפני ששיר נקטה את הבור. היה את כל הריח, כאילו היו תקועים אחד עם השני, רטובים ומסריחים וריח של גופות. כן. Well, it had to be done. אה, תקועים פה! אהה. כן, והם חשבו מי המטורפים האלה ומה הם הולכים לעשות לנו. ואירן, צדקת, התכוונתי לפלנטר. פלנטר. זהו, ש... למה? אני יכול לדבר על זה עם אלה אחר כך אם היא לא רוצה לדבר על זה לפני כולם. אני רק רציתי להסתכל עכשיו על... זאת אומרת, מבחינתי המשחק נגמר, אפשר ללכת הביתה, אבל אני חייב חשבתי על זה שמבחינת דסטיני, ההתקפות קסם שלה הם עם פלוס 12. אבל שדור בלייד משתמש בדקסטריטי. כן, זו התקפה הרגילה. שדור בלייד... הוא לא ספל אטאק, שדור בלייד, הוא מייצר לך נשק. זהו, הלחש מייצר נשק הוא פינס ופן. הוא עושה סייקיק דאמג'. אז הוא משתמש בדקסטריטי בשביל האטאק ובדקסטריטי בשביל הדאמג' מוד. היתרון של שדור בלייד זה שהוא נשק לכל מצב, לכל עניין. אז אני... פועל כמו נשק רגיל. אז אני יודע שהוורלוק שלך הוא לא הקס בלייד, אבל אולי תרצי לשנות את ההחלטה הזאת. Just saying. כי אחרת אתה... אני יכול ליצור נשק, אבל כאילו שאתה רוצה, אתה לא חייב להיות... לא, כי פשוט, מה שאני מנסה להגיד בזה זה שאני מנסה לך לחשוב על אולי להחליף להקס בלייד, כי כרגע עם ה... הערכים האלו, עם התכונות האלו, המיין אטאק שלך לא כזה מדהים. אבל פיינס ופן אתה יכול לכתוב דקס סטרנג. או סטרנג, כן, אבל יכול שגם הדקס וגם הסטרנג שלה נמוכים. היא מתי מבוססת דקס? אז לא יודע, אולי תרצי להזיז תכונות או משהו, אבל כרגע הבונוס התקפה שלך והנזק הוא לא כזה משהו. אוקיי.
אם אני מניח שאם יש לך breastplate, אז כנראה שאת זה, את עם 14 או 16 dexterity. כאילו תולעים לקח פיט למידיום מאסטר, ארמור מאסטר או לא. זו, וכרגע, אם אני רואה אם זה נכון, לפי הוולו שאת כן משתמשת בו, את מקבלת, את משתמשת רק בפרסט לבל פיצ'ר. אז זה הזמן לחשוב על זה. אוקיי. דרך אגב, שיר אומרת לך, דרך אגב, אם את רוצה שרביט שיעזור חתר לפגוע בדברים, אז אולי תשקלי להשתמש בזה, ושיר מראה לה את ה-Wand of the Warmage Plus 2 שלה. זה בינתיים פנוי. האם דס נתראה לה את שלה? היא מוציאה את ה-Rod of the Fact Keeper. לא, העניין הוא שזה פעיל רק ללחשים של וורלוק. השאלה איזה לחשים את משתמשת לתקיפה. של וורלוק. זהו, זה קצת מעניין, כי על ה-Rod of the Fact Keeper כתוב plus bonus to spell attacks and saving throws DC of your warlock spells, ועל אמנט לדבאות כתוב plus bonus to spell attack rolls and saving throws DC of your spells. כן, ה-Rod of the Pact Keeper הוא היה יותר מוקדם, ואתה חייב להיות פלאדין לעשות את זה. נכון, רק הוא עשה סטונות בקלריק או פלאדין, אבל אם היא למשל פלאדין עם וורלוק, זה תקף לשניהם. אם את רוצה תקחי גם רמה בדרואיד או משהו, ותקחי גם את הסורסר, ותקחי את האייטם של הסורסר או של הדרואיד. פליז, let's not cheese it too much. זאת אומרת שאנחנו לא יכולים להיות עם פלוס בצורה מוגזמת של 9. למה? ערן, אני לא יכול לקחת... אם יש לך וורד אובר וורקיפר פלוס 3, ו... זה מסביר מה שאני רואה ב-D&D Beyond, כי ב-D&D Beyond כתוב שיש לך פלוס 10 ופלוס 12, שזה כן, זה פלוס 12 הוא של הוורלוק, כי הוא מקבל פלוס 4. זה ביד מוזר, what I'm here for it. למה ביד מוזר? הוא לא פלאדין אחלה. לא, סליחה, האינטראקשן של החפצים כאן מוזרה. הייתי מצפה שיהיה כתוב על האמלט או דיוואוט שזה פלאדין או קלריק ספלס. אני חושב שאולי אני אכריח את ההגדרה הזאת. אולי זה כאילו בגלל השניים. זהו, כי האמלט... זה נראה לי כאילו מישהו שכתב את האמלט או דיוואוט, חשבתי עכשיו, אוקיי, זה לקלריק עם הפלאדינים. אין דבר כזה מולטי קלאס. הוא לא חשב שמישהו ייקח רמה בברד, בסורסר, בפלאדין, בסורסרר ווורלוק, ויקח... אם אתה לוקח מארבעתם, פלוס שלוש בכולם. פלוס 12, עשיר מסכולם. פלוס 9 DC, זה די רציני. אני חושב שאני אולי, בשביל ההיגיון התמטי וגם בשביל not to cheese it too much, שהאמלט הדבר תהיה רק לקלריק או פלאדין ספלס, אבל אלא אני חושב קודם תחשבי על זה, תחשבי אם את רוצה לשנות משהו או לא, ואז נדבר על זה. אם ערן שם את השינוי הזה, אולי תרצי כן לשנות את החפץ שיש, את החפצים הקסומים שלך. כן, זאת אומרת, גם תחשבי על אם אני כן מכריח את זה, שאני מתאים לדבר אותו רק פלאדין או קלריק ספלס, איך זה משפיע על ההחלטה שלך, על מה שאת רוצה לעשות. אם בפלאדין וקלריק אין לך לחשים שהם תקיפה או הצלה, או שאת לא משתמש בהם הרבה, אין סיבה באמת לקחת את זה. אלא אם כן אתה קוסי שאת רוצה לי שיש יותר בת שאנל דיוויניטי. יש לה כל מיני דברים. כן. יש לזה כל מיני אפשרויות. כן, זה גם נותן בונוס לצ'אנל דיוויניטי, לא לשכוח. אבל למען האמת, אחד הדברים שאני מאוד אוהב בפלאדין, זה שהרבה מהלחשים שלו הם פשוט באפים. הם פשוט באפים ודיבאפים, וזה לרוב לא מצריך יותר מדי בונוסים. כי לחשים של פלאדין את יכולה לשנות במנוחה, אז אם את לדוגמה מחליטה לשנות רק לחשים שהם באפים לפלאדין או בריפוי, אז את לא צריכה את האמונות עוד ולבוא אותי בשביל הדיסי והמתקפה. כן, Shield of Faith, Protection from Evil, אחלה לחשים, לא מצריכים שום דבר. יש לך פרוטקשן של אבל? זה לחש של פלאדין. כן. כן, אבל יש לה את זה מוכן. אם היא רוצה שזה מוכן, היא יכולה עכשיו לשנות את הסדר החשיב איך שהיא רוצה. כן,
כן, לא, זה טוב. כל מנוחה ארוכה. נגד הרפדים נגיד טוב, כי משתלטים עליך. נראה לי יכול לנוע את זה. ולכן אתה רוצה פלדין נגד הרפדים. במיוחד גם להיות לידו. רגע, אלה, פלדין שיש לו אורה? כן. נכון, יש לנו את האורה פרוטקשן. פיינלי. רגע, איזה רמה? אפשר לשאול איזה רמה או שאת לא? שש פלדין חמש וורלוק. עוד מישהו ברמה 11. כי זאת הייתה בונוס אורה, ואז מה הבאה את... או שיט. פלדין. האורה לא מחושב בהצלות שלה פה בפאונדרי. איך לתקן את זה? אתה, רגע, לא מקודם עשית את זה עם איזה מודל שמוסיף לדמות אורה שמעלה לכל מי שסביבת ההצלות, שהוא פרנדלי? כן, אני צריך לוודא שזה עובד, פשוט כרגע אני לא רואה את האורה מתפקד בסייבס. אם המודל הזה פועל, אז היא לא אמורה לתפקד בסייבס, כי זה אמור להיות מודיפייר בנוסף, אחרי שמגלגלים, לא? לא. עכשיו למדתי. אני מנסה לבנות את זה. אני מנסה לבנות את זה. אלון נתן, מדבר ומשתתק. למדתי עכשיו קסם שדואג שהיצור יהיה incapacitated ויחד עם הסמייטים שלך. והנה הוא נתקע. אתה מחזיק אותו על הרצפה ואני סטאב. זה דאב, הוא כזה... אתה מחזיק אותו ואני דוקר. מסתכל על הרצפה בלי יכולת לעשות כלום. כן, יש לנו עכשיו קומבו נחמד. אברוס מחזיק אותו, שיר מעיפה אותו לכיוון דסטיני, ודסטיני פשוט קוד הגרס. מחזיק את החרב, פשוט אף לתוך החרב שלה. כן. זה אינטליג'נט סייב, ככה שזה לא מאוד נכון. רגע, אלא את מתכנת לקחת אלדריץ' סמייט ולעשות דאבל סמייט במתקפה רגילה, יחידה? זה נשמע נחמד. כבר אלדריץ'. אלדריץ' סמייט זה פיצ'ר של... זה אינבוקיישן של וורלוק, אני די בטוח שהוא נעול לרמה 6 של וורלוק, אז רק הרמה הבאה תוכלי לקחת אותו. 6 נראה לי רמה 5, לא רמה 6. לא, אני די בטוח ש6, כי גם לייף, כי גם אחר הוא 6 של וורלוק, לא? לא, רמה 5 אתה מקבל עוד, ואז נראה לי זה פותח. אתה מקבל בדרך כלל שאתה פותח. לא יודע, אני לא זוכר בדיוק. נראה לי שזה רמה 5, כי אני זוכר את השיחה עם יואל פשוט על זה. עם הדמות שלו שהוא רצה, אמר אני אלה 5. אתה צריך, אתה צריך להיות רמה 5 בכללי, אתה לא חייב להיות רמה 5 בוורלוק. לא, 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 עשו לזה עריכה לכל הספרים והוסיפו שהרמות שכתובות זה הרמות של הקלאס. הרמות בקלאס. כן, זה רמה 5, את יכולה לקחת את האינטרווקיישן אם את רוצה, של אלדריץ' סמייט, ואז כשאת עושה מכה למישהו, את יכולה לעשות גם סמייט של וורלוק וגם סמייט של פלדין, אבל הסמייט של הוורלוק יכול להשתמש רק בלחשים של וורלוק. הוא לא יכול להשתמש בספל סלוט של הפלדין. והפלדין יכול להשתמש במי שבא לו. טוב, איך קוראים לזה? השאדו בליידס זה נחשב לחש של וורלוק. כן. לא, זה לא קשור, זה פשוט דמייט. הסמייט, את משתמשת בספל סלוט, ועושה נזק לפי הספל סלוט שהשתמשת. סמייט של פלדין יכול להשתמש בספל סלוט של איזה קלאס שהוא רוצה. אוקיי, נראה לי שהאורה עובדת. כולכם אמורים לקבל את הבונוס של האורה בפרוטקשן. בוא נראה. וזה לא משנה איך את תופסת עם השאדו בלייד, פשוט ברגע שאת מצליחה לפגוע, פגעת, את עושה את הנזק של השאדו בלייד, זה לא משנה מאיפה, ואת פשוט יכולה להגיד, היא עושה סמייט פלדין ואלדריץ' מייט. בוא נגיד, את אומרת, אני משתמש בספלסות השני שלי של הוורלוק כדי לעשות סמייט של וורלוק של רמה 3, ועוד בספלסות האחר שיש לך מהפלדין לעשות עוד סמייט של רמה 3, של פלדין. איך קוראים לזה? אלדריץ' סמייט. אלדריץ' סמייט. אז רק של... איזה פאקט את? בוא נשאל את זה ככה. את צ'יין, נכון? של הצ'יין, לא? נכון. כן, זה צ'יין, הצ'יין. כן. הצ'יין את לא יכולה, לא נכון. אני לא רואה את זה ברשימה. כן, כן, כי הצ'יין. זהו, כי במיוחד עם הסאב-קלאסים שבחרת, והפאקט שבחרת, לי זה נראה כמו פלדין שהוא יותר... היי יואל. כן, שנייה לפני שיואל מתחיל להציק לנו, אני אסגור את הסטרים. כן. וזהו, לילה טוב. אנחנו מזמנים את השכל. אבל תנו לי עוד רגע.
קח עוד רגע.